מסודר. כן. כל ה... משהו שאפשר... תהליך מסודר של מה? תהליך מסודר של מה שקורה ולא קורה פה. מה? מה שקורה ולא קורה. אתה מדבר יותר מסודר. אני מדבר, זה לא מסודר. כאילו, יש איזו מציאות מסוימת שאנחנו נמצאים, תודעה, משהו קיים, תודעה שמשהו קיים. אצלי, מסביב. בוא נתחיל בזה שלמה מעניין אותך כל הזמן המסביב. כי אני רואה הרבה מסביב, ואני רוצה להגיד אם המסביב הזה באמת קיים, הוא רק קיים בשכל, במוח שלי, במחשבה שלי, אולי הוא לא באמת קיים. מה זאת אומרת, הוא לא באמת קיים? אולי אני, יש לי תחושה שאתה קיים, אתה לא באמת קיים. רגע, מה ההבדל בין תחושה שאני קיים? יש לך תחושה שאני קיים? אז בוא נגיד שאין הבדל. יש לך תחושה שאני קיים? כן. אוקיי, אולי אני באמת קיים, יכול להיות? השאלה מה זה באמת קיים? אז מה זה באמת קיים? מה ההבדל מבחינתך? מה ההבדל בין באמת קיים לתחושה של באמת קיים? אם בלילה אתה ישן ויש שריפה, אתה בורח מהבית? כן. אם יש לך תחושה שיש שריפה, אתה בורח מהבית? תחושה בלבד, בלי שאני אראה אש? כן, יש לך תחושה. אם יש לי תחושה, אני לא אראה אש, לא? אם יש לך תחושה, ואם יש לך תחושה שאתה רואה אש? אני אברח. תחושה שאני... אבל זה רק תחושה שאתה רואה אש. זה יכול להיות. נו, אז למה אתה בורח? אתה ראית אש או יש לך תחושה שאתה רואה אש? לא בדקתי את זה. מה אני מנסה לומר? שזה אותו דבר. השאלה כמה תחושה חזקה. יש תחושה שיש אש, ויש תחושה יותר חזקה שיש אש, אבל זה רק תחושה בסוף. כל משחק התחושות האלה שבמציאות... אין לך שום דרך לדעת אם באמת יש... אני נמצא פה או לא. אבל אתה מתייחס אליי כי יש לך תחושה שאני פה, זה לא משנה. כן, אוקיי. אבל כל ה... אם הייתה לך את התחושה הנגדית, אז היית קורא לזה יש לי תחושה. אופם, אתה בסופו של דבר יש לך תחושה שאני פה. אלא מה? שאם תוך כדי שיש לך תחושה שאני פה, הייתה לך גם תחושה שאני... שאולי אני לא פה, אז היית אומר, וואלה, זה רק תחושה, אני לא יודע. אבל אם יש לך תחושה שאני פה, ואין לך את התחושה הנגדית שאולי אני לא פה, אז אתה אומר, הוא פה, הוא פה, אני יודע שהוא פה. ההבדל, איך אתה יודע, זה גם רק תחושה, בגלל שאין לך תחושה נגדית, זה הפך להיות אמת. כן, אבל יש איזה תהליך מסודר לכל מה שקורה פה? מה? בהנחה שמשהו קורה? תהליך מסודר למה? לא הבנתי. תהליך מסודר לכל האירועים האלה. מה ההגדרה של תהליך מסודר? כל אירוע הוא... מה ההגדרה של תהליך מסודר? יש איזה נקודת מוצא. האם יש נקודת מוצא? האם יש נקודת מוצא שצריך לשאוף להגיע? איך יכול להיות נקודת מוצא שמגיעים אליה? מוצא זה התחלה. בוא תקשיב, אני מבין שאתה רוצה להבין דברים, אבל בוא תנסה להבין מה אתה מנסה להבין. תקשיב רגע, לאן כל זה הולך? לאן כל זה הולך? מי הולך? הכל, כל מה שקורה. איפה ראית מישהו שהולך? כולם מושבים, איפה הולך? כל בוקר אני פה, בצהריים שעל, איפה זה כל זה הולך? מחר, ילדים, חתנים, נרדים. מי הולך? הדבר הזה... וזה שיורד גשם, אתה לא שואל איפה זה הולך? גשם הולך לאדמה. אז גם אתה הולך לאדמה. באמת. לא, אני רציני איתך. יש תהליך. נו? יש תהליך. איפה ראית תהליך? השכל אומר שיש משהו. יש משהו. מה יהיה איתך? תגיד, השכל שלי כרגע אומר ש... השכל שלי, היא אומר שיש איזה משמעות, אוקיי? זה מה שהוא אומר, הוא בטוח בזה. אולי בתודעה. הוא בטוח בזה, הוא בטוח בזה, הוא בטוח בזה. אני בטוח... אתה, השכל שלך בטוח בזה? אני בטוח בדבר אחד, שיש תודעה שבה יש משמעות. יש תודעה מסוימת שבה יש משמעות. אני גם יכול להיות... אז מה השאלה? אני מדבר על עצמי, יש גם תודעה ששם אין משמעות. אין הבדל בין משמעות ללא משמעות, שם זה משהו אחר לגמרי. שם הכל אחד, אתה לא קיים, אתה לא מרגיש, אתה היעדר מוחלט. אבל פה יש תחושה שיש איזה משמעות. אתה הרבבת שני דברים, שמת לב, הלכת מאין הבדל ללא קיים, להיעדר מוחלט. אני אומר, בתודעה שכן יש הבדל. שמת לב מה עושה? הוא לקח את העיניו, הוא אמר אין הבדל בין יש לאין, ואז הוא אמר זה לא קיים, זה לא זה, זה לא זה. לא, אמרנו אין הבדל, לא אמרנו זה לא קיים. לא קיים ואין הבדל זה לא אותו דבר, אתה צריך לזכור את זה. אין הבדל בין יש לאין, זה לא לא קיים, זה לא היעדר מוחלט. היעדר זה כלום, לא זה. יש היעדר מוחלט ויש אין הבדל בין היעדר מוחלט לקיים. זה שניים שונים, זה שני אנשים שונים לגמרי, זה לא אותו, אין קשר אפילו. סתם, אתה פשוט מערבב כמה דברים. למה אתה עושה מפגשים פה? למה אתה שואל? מעניין. מעניין אותי למה אתה שואל? מעניין אותי לדעת איך אתה חושב. אני לא גם אותי לדעת איך אתה חושב. תהליך מסוים. למה יורד גשם בחוץ לפעמים? לא שאלתי למה יורד גשם. אני שואל אותי, מאותו סיבה שיורד גשם? יורד גשם, שיהיה לנו מה לאכול, שיהיה לנו... שהמוח יעבור. שזה יורד הגשם, ולמה הוא יורד בים? כי
למה לא יורד גשם? מאיפה לסחוט? שלדגים יהיה מים. מאיפה הגיע המים לגשם? מהים, נכון? אז קודם כל הוא לוקח את המים, אז החזיר לך אותם חזרה. הגשם יורד בים כדי שלדגים יהיה מים. הבן אדם... למה צריך שלדגים יהיה מים? הבן אדם, יש לו רצון... איזה בן אדם? על מי אתה מדבר? אני... אתה, אוקיי. לא, לא, תקשיב לרגע, זה קריטי הסיפור הזה, כדי שתצליח לצאת מהלופ, אתה חייב להתחיל להתרכז. לא יודע מי זה בני אדם, אני כרגע חושב, לא יודע מי זה בני אדם. רגע, אלה פה לא בני אדם? אתה יודע שבני אדם. אתה, יש לך דרך להבחיח שבני אדם. אני מסתכל בראי ואני מסתכל עליהם, אני רואה בכל יותר אותו דבר, בני אדם. באמת? זה נראה לי כמו סוג מסוים של בני אדם. איך אתה יודע? אתה לא רואה גם את העציץ שם? כן, אבל אני לא מדבר על העציץ, אני מדבר על... למה? מה היא שונה מהעציץ? בוא לא נפגע, אבל בינינו, אתה יודע, זה לא כאילו... זה אפשרי, המציאות שהם לא בני אדם, אפשרי שכן. מה? בוא דבר על עצמך, מה אכפת לך מבני אדם? קצת אותי בכלל... אני עכשיו רוצה אותך מריכוז, הוא היה כל כך מרוכז, כל כך חד. לא, רגע, לא יורד. איך ששאלתי אותו שתי שאלות, הוצאתי אותו מריכוז. שאלה, לא, באמת. יש מטרה, אתה, אני רוצה לשאול אותך. נו. כשאתה עושה מפגשים, מה המטרה של המפגשים? לא יודע. המטרה שלי למלא את המטרה שלך. אני עונה לך. המטרה שלי למלא את הרצון שלך. מה הרצון שלך? בוא אני אגיד לך את זה הפוך על הפוך. אם לא היית בא, אם לא היית בא למפגש, נכון? לא, בבית מסוים, כאילו. אז המטרה שלי זה למלא את הרצון של מי שבא. אם לא עבר אף אחד, אני אמצא את זה. מה, אתה עבד? אתה ממלא רצונות של אחרים? כן. לא. למה לא? לא חושב ככה. למה? לא, אני מלך, אני ממלא את הרצון. של אחרים? למה לא? אם אתה עושה משימות, כן. אתה משנים את המשימות. כן, למה לא? לא, ומעבר לזה... אולי כן. אולי, יכול להיות שכן. אולי אתה בוחר ככה. אבל... מה אתה רוצה? מה אכפת לך מה המטרה שלי? מה אתה רוצה? מה אני רוצה? מה לעשות מחר בבוקר, שאני קם, אני כל היום עושה כל מיני דברים. אין לך רצונות. שאני מתחיל לחשוב, כי אם אני לא חושב, הכל בסדר, אז אני עושה את הדברים רגיל. נו. עושה הכל, נהנה מרגע רגע. נהנה מהחיים, אני אחד שתמיד טוב לי. לא תמיד, רוב הזמן. כשאני מתחיל לחשוב, אוקיי, לאן כל זה עולה? אז אל תחשוב. אבל המחשבה קופצת. לעשות משהו שהוא... אז מה אתה רוצה לדעת מה לעשות עם המשורה? במקום והזמן המוגבלים והמוגדרים, יש כמות... אתה צריך איכשהו להצטמצם כדי לעשות צריך? חלק... מי צריך? אני צריך לצמצם מה? אתה צריך לא קיים, רק אני. אני צריך לעשות, לצמצם את עצמי כדי שאני אוכל לחוות, לעשות חלק מהאופציות, מהאפשרויות. אני לא יכול לעשות הכל. אז כל פעם אני מצטמצם למשהו, אני מצטמצם היום, אני מחליט שאני בים, פה אני מחליט שאני בעבודה, פה אני... שאלה, איזה שאלה? יש עדיפות למשהו, כאילו... או שהכל שנתי, ככה... אולי לא זה ולא זה. מה דעתך על האופציה הזאת? יכול להיות, אני שואל. לא זה ולא זה. אז מה כן? אין הבדל בין שנתי למטרה מוחלטת. מה דעתך על האופציה הזאת? אתה אומר בבוקר מה לעשות, לקחת את החיים בשנתי, לא משנה מה אני עושה, או יש איזו מטרה שצריך להגיע אליה. אני אומר לך, זה לא זה ולא זה. בסוף, אם אתה רוצה את האמת, להגיד אין שום משמעות לחיים, ואתה יכול לעשות מה שבא לך בראש, או יש משמעות בחיים, ואתה צריך לשים לב איך אתה מזיז את האצבע, זה בדיוק אותו דבר. ולכן כשאתה קם בבוקר, מה שאתה צריך לעשות בסוף זה... ולכן בסוף, בבוקר שאתה קם, מה אתה צריך לעשות? לשים לי איך אתה מזיז את האצבע או מה שאתה רוצה? מה שאני רוצה. לא? למה? מה שאני רוצה, אני לא יכול לעשות מה שאני רוצה. לא, אתה בכל מקרה עושה את מה שאתה רוצה, אבל אתה מנסה להבין מה נכון יותר לעשות. האם מיכות בתפיסה של אין משמעות או בתפיסה שלי יש משמעות? ואולי אין הבדל בין יש משמעות לאין משמעות. עכשיו הוא נגיד יכול למשוך את זה למקום של אין הבדל בין יש משמעות לאין משמעות? טוב, אז בוא נלך על אין משמעות. יש לך להגיד, רגע, מה, אין הבדל בין אין משמעות לאין? יש משמעות, זאת אומרת שלהכל יש משמעות. אני מושך את זה למקומות... להגיד אין הבדל בין יש לאין משמעות, זה לא אומר אין משמעות. כן. להגיד אין הבדל, זה לא אין משמעות, אוקיי? זה לא אותו דבר. אני לא אמרתי אין משמעות, אמרתי אין הבדל בין אין ליש. לא במובן שלגם היש הוא האין, ולא במובן שלגם אין הוא יש. תן דוגמה, נגיד מישהו הולך,
והורג את ראש הממשלה. יש לזה משמעות? יש משמעות. טיפת מים ירדה באוקיינוס, יש לזה משמעות? אין לזה משמעות. עכשיו, להגיד אין הבדל בין אש לאם, במובן מסוים זה בעצם להגיד, תקשיב, גם הוא שרג את ראש הממשלה, זה כמו טיפת מים. מצד שני, אגיד לך, לא, אל תחשוב את זה, גם הטיפת מים שנפלה באוקיינוס זה דבר מלא משמעות, וזה משפיע על כל היקום, על כל התהליכים, על כל זה, כמו הוא שרג את ראש הממשלה. אתה מבין? זה לא, להגיד אין הבדל, זה לא רק להגיד אין הבדל, אני מסביר את זה, להגיד אין הבדל בין אש לאם, זה לא להגיד, טוב, אין משמעות. לא, לא, זה להגיד, יש משמעות לכל דבר, אין הבדל בין אין משמעות ליש, ולכן הכל יש משמעות. אני חושב שאין, אולי אני אלך לאש. לא בא לך לצאת מהלופ הזה של יש משמעות או אין משמעות? זהו, כן, בא לי לצאת מהלופ הזה. כל זמן שאתה תקוע עם האמונות שלך, המוח שלך תמיד המשיך להגיד לך יש משמעות, אין משמעות, והוא יכול להוכיח שיש, והוא יכול להוכיח שאין, ויום אחד הוא ישכנע לך שיש, ויום אחד הוא ישכנע לך שאין, ושתחיה לפי האין משמעות, הוא יגיד לך יש, ושתחיה לפי יש, הוא יגיד לך אין, וכו' וכו' וכו'. יש לזה יתרונות וחסרונות, יש יתרונות עבורך לחשוב שיש, יתרונות לחשוב שאין, יתרונות לחשוב שאין, שיש וכו'. אבל אם אתה רוצה לצאת מהלופ, להגיע למקום שאתה לא מוטרד יותר אם יש או אין משמעות, אתה צריך לברר מה ההבדל בין יש משמעות לאין משמעות. אם אתה תברר את זה עד הסוף, אתה לא תדע להבדיל, או המוח שלך לא יבדיל יותר בין יש משמעות לאין משמעות, ואז הוא לא ישגיע אותך אם יש או אין משמעות. מה הבנת? מה אני טוען? טוען שיש משמעות... גם מה שאמרתי, הוא לא ישגע אותך יותר, אז מה זה אומר? אז בסוף אני אחיה עם משמעות או בלי משמעות? לא יודע, לא אמרתי את זה. בסוף אני אתחיל לייחס למשמעות לדברים שאני עושה או לא? איך בסוף אני אחיה? כך או ככה, לא התייחסתי לזה. מה אתה מבין אבל? אני מבין שבעצם אין הבדל בין זה שיש משמעות לאין משמעות. זה לא אומר שאין משמעות, וזה לא אומר שיש משמעות. זה לא אומר שאין משמעות לכל דבר, זה לא אומר שאין משמעות לשום דבר, וזה לא אומר שיש משמעות לכל דבר. ומצד שני, זה יש רק משמעות ויש רק אין משמעות. אבל זה כבר תוספת שלך. זה כבר תוספת שלך. למה? אני יכול להגיד דבר שהוא... למה הוא מעדיף את התוספת הזאת? אבל למה אתה מעדיף להגיד את התוספת הזאת? למה אני לא בחרתי להגיד את זה? באיזשהו מקום... לא, שנייה, אני לא אמרתי, יכולתי להגיד, תקשיב, בבית מסוים יש משמעות, בבית מסוים אין משמעות, אבל לא אמרתי את זה. אמרתי, אין הבדל בין יש להם משמעות, אמרתי משהו אחר. כי אם הייתי אומר, מבית מסוים יש, מבית מסוים אין, או אפילו אם הייתי אומר, טוב, רק יש ורק אין, אז המוח שלך מתרגם את זה לטוב, אז גם יש וגם אין. אם הייתי אומר, לא רק יש משמעות ורק אין משמעות, אוטומטית המוח שלך מתרגם את זה לגם יש וגם אין. ואז הוא אומר, טוב, אז אם גם יש וגם אין משמעות, אז אין לזה משמעות. זה יכול לעשות מה אני רוצה. כי בסוף גם יש וגם אין, זה לא משנה. לא, אני לא הלכתי על האופציה הזאת. רגע, לא הלכתי לאופציות בכוונה, כי הניסוח של גם רק יש וגם רק אין יוביל אותנו לגם יש וגם אין, ורוב ככל הסיכויים שאם נגיד גם יש וגם אין, אז זה הוביל אותך למצב של, אז מה זה משנה? אז זה לא נכון. אמרתי, אין הבדל בין יש לאין, זה כאילו להגיד לך, בוא תחפש אופציה חדשה, שהיא לא קיימת אצלך באופציות. זה לא אמרתי שיש, ולא אמרתי שאין, ולא אמרתי שגם יש וגם אין, אמרתי, בוא תחשוב שאין הבדל בין יש לאין, זה אופציה חדשה. אופציה חדשה שהיא לא נמצאת באופציות שלך עכשיו. אתה כאילו כל הזמן אומר, רגע, יש משמעות או אין משמעות? רגע, אולי 50% יש 50% אין, אולי גם וגם. מה עם האופציה שאין הבדל בין יש לאין? זה אופציה שאני יכול להבין, אני יכול להבין אותה, לא חווה אותה. אם היית מבין אותה, היית חווה אותה, היית חווה אותה, היית מבין אותה. אני יכול להבין אותה. יפה, אז מההתחלה. יש, אתה מכיר את המושג משמעות? כן. יש משמעות, אין משמעות, נכון? בוא תנסה להבין מה זה משמעות, ובוא נראה מה זה אין משמעות, ובוא נראה בסוף אם קיבלנו הבדל או אין הבדל. אז זהו. תתחבר בתוכך למקום שאתה חווה בדמה שהיא משמעות, למקום שאתה חווה משהו בלי משמעות. בצורה שכלית, אני מבין שאם אני נותן למשהו משמעות, אני מוריד ממנו את המשמעות, כמו שכתבת בספר. אם כתבתי בספר, אז אחלה, אבל תסביר אתה. אוקיי, אם אתה נותן משמעות למשהו, אז אתה בעצם אומר... אני נותן משמעות למשהו. אם אני נותן משמעות למשהו, סימן שאני מוציא ממנו את המשמעות, אני אומר, הוא בשביל משהו אחר, הוא בשביל תכלית אחרת. ואז הורדתי ממנו את המשמעות. באופן יחסי, הוא אומר, אם אתה אומר שמשהו מסוים, המשמעות שלו זה למטרה אחרת, הוא אומר, אם משהו מסוים, התכלית שלו זה למטרה אחרת, אז זה יוצר בעיה. זה כאילו להוריד לו משמעות, זה להגיד, הוא עבור משהו אחר. אוקיי. ואם אני
ובשיא המשמעות זה שאין משמעות. מה זה משמעות מלכתחילה? אל תספר לי אם ככה וככה. מה זה משמעות בכלל? למה המציאות? אני שמח, תסביר לי מה זה משמעות. אני לא יודע לך את השאלה הראשונה. הראשונה? מה עכשיו ששאלת? זה סתם היה? השאלה ששאלתי קודם, שהייתה... אל תדאג, אני אחזיר אותך לשאלה הזאת דרך הראשונה. התהליך הזה שקיים פה במציאות שלי. כן, איפה ראית התהליך? אולי זה אקראי? אתה בטוח שזה תהליך? אולי זה סתם אקראי. ראית פעם משהו אקראי שקורה? זה תהליך או זה אקראי? המספרים של הלוטו, הם יוצאים בתהליך שאחרי ספרה 2 יוצא 8, או שזה פשוט אקראי, יצא 2 יוצא 8, זה לא תהליך בכלל. מה אתה חושב? יש לי שכל. אתה שואל אותי אם יש לך שכל? כן, אני מדבר בשמי כבר, אני לא מדבר עליך. אתה רוצה את האמת? אתה לא נותן לי לדבר על אחרים, אני מדבר עליי. אני לא נותן לך לדבר על אחרים. אתה רוצה לדבר עליהם, אני מה אכפת לי, אין לי בעיה, אתה רוצה לדבר עליהם. שכל, יש לי שכל. אתה רוצה תשובה אמיתית? לא אמיתית, מה בא לך? אמיתית. אמיתית, אין הבדל בין יש שכל לאין שכל. בקיצור צריך להיות יותר... אני רוצה לצאת מהסיבוב הזה. יפה, אז מההתחלה. מה, יש לך ספק, לגבי מה? אין לי ספק. לא, אמרת יש לך ספק, יש משמעות, אין משמעות, יש שכל. יש לי דברים שאני לא מבין אותם. מה אתה לא מבין, נגיד? הרבה דברים אני לא מבין. מה לדוגמה? איך נוצרה מאחדות נפרדות, נשאר בפוטנציאל של... אין הבדל בין אחדות לנפרדות, הלאה, מה השאלה? אז את זה מה שאתה אומר אני לא מבין. אז בוא ננסה להבין, שאלתי מה אתה לא מבין. אז בוא ננסה עכשיו. תיקח התלבטות כלשהי בחיים, תן דוגמה נגיד. אם תעשה את זה, זה יעבוד לך. תקשיב רגע, תקשיב שנייה. אם תעשה את זה, זה יעבוד לך, ואם הרבה פעמים תנסה לעשות את זה, אולי פעם אחת תצליח בסוף. שמעת מה אמרתי? כן. הבנת אותי? אם מספיק פעמים תשאל את אותו שאלה, אולי מתישהו אתה תתכוון אליה, ואז אתה... אז אתה באמת תגיד... כאילו תביא לך את האוטפוט של זה. אז תיקח נגיד נושא ש... מה נגיד? תן דוגמה. נגיד משמעות נניח. משמעות בסדר, אין לי דרך... אני יודע שאין לי דרך להוכיח אם יש משמעות או אין משמעות, אולי אין הבדל, אופציה שלישית כמו שאמרת. אז מה בא לך? מה אתה רוצה? רוצה לצאת מלופ? מה אתה רוצה? להרגיש שלמות תמיד. תרגיש? מה מונע ממך? מונע ממני? כן. אני באיזשהו מקום יכול לשכנע את עצמי, כאילו אין לי בעיה עם מה שאני לא. אבל לפעמים, סתם, אני יכול להסתכל על ציפור, אני אגיד, וואלה, בא לי לעוף. בא לי לעוף. אני לא הולך לעוף. בא לי לעוף. זה סתם דוגמה. בא לי עכשיו לקחת פרארי, להתפרע פה במהירות של מסלולים. בא לי. איך אני יכול לקבל את השלמות הזו בלי להיות על הפרארי? למה אתה רוצה את זה? בא לי. באמת? אתה אומר שאפשר להשיג את זה. אם לא הייתי אומר, לא היית רוצה. איך? אם לא הייתי אומר, לא היית רוצה. יכול להיות שבשלב הייתי אומר, זה החיים, שמע, זה מה יש, תהנה מהחיים, תמצא לך את הדרך הזאת. אתה רוצה להגיד לי שכל אלה ששואפים לקחת איזה פרארי ולהשתולל, זה רק בגלל שהם שמעו אותי אומרים שזה אפשרי? לא, אני אחרי על דברים קטנים. אני אחרי על דברים קטנים, דברים יותר גדולים. אוקיי. אבל אני אומר... אתה רוצה להגיד לי שזה שהמציא מטוס, כי הוא חשב שיש אפשרות לעוף באוויר זה בגללי? אני אומר, הדתיים באיזשהו מקום, הם יש להם את הביטחון שיש איזה משהו אין סוף, מעל... טוב, זה כבר מזמן... בסדר, לא ניכנס לשם, זה לא הנקודה. יש להם איזה... זה ביטחון שיום אחד יהיה להם איזה שלמות. שקרי, הכל מעוות, הכל לא נכון, הכל נתן עקוב. אתה רוצה לצאת מהלופ? אתה רוצה לצאת מהלופ? כן, איך אני יכול להרגיש שלמות? אתה מדבר על שלמות. לא, כאילו אתה... בוא אני אתן לך את התשובה בלי לסבך. הלאה, תקשיב. תיקח, תקשיב, רגע, תקשיב. כל זמן, מה שאני אומר לך עכשיו, זה הגיוני. במובן של זה לא בהכרח נכון, אבל זה עדיין הגיוני. אוקיי? אתה מבין אותי? מה שאני אומר זה הגיוני. זה לא בהכרח נכון, אבל זה הגיוני. ההיגיון אומר שאם יש לך שכל,
הוא מבדיל בין דבר לדבר, אז איכשהו המוח שלך ישגע אותך. כי מה האמת? שאם היית כל היום בפרארי, היית רוצה לנוח. אם היית כל היום ציפור, היית אומר, אני כבר מתגעגע לקרקע, רוצה ללכות על הקרקע. אני לא רוצה להיות רק ציפור. אז תחליט, אז מה אתה רוצה? גם ציפור. למה לך להיות גם ציפור? אם בסוף אתה תרצה להיות ציפור לנחות, למה לך להיות ציפור מלכתחילה? אתה רוצה לדעת האמת, בגלגול הקודם היית ציפור, רציתי להיות בן אדם, ולבישו אותך בן אדם. למה אתה אומר לו? אולי כן. איך אתה יודע שלא? איך אתה יודע שלא? אתה כל כך ביקשת להיות בן אדם, אמרו, הנה, בוא נלביש אותו בן אדם. עכשיו הוא רוצה להיות ציפור. בגלגול הבא תהיה ציפור. מה יהיה? איך הוצאים מהלופ הזה? לא עדיף לצאת מהלופ של רוצה להיות ציפור, רוצה להיות בן אדם? לא, אני באמת לא רוצה להיות ציפור. אתה לא באמת רוצה להיות ציפור? לא. זאת הבעיה. אני לא רוצה באמת את זה. אני רוצה שלא יהיו יותר שאלות. פרקטית. וגם דברים... תיקח משהו שאתה חושב שהוא נכון. יש משהו שאתה חושב שהוא נכון. אתה אומר אין הבדל. אין הבדל בין... אני לא אומר את זה יותר. אני אומר, אין הבדל בין זה. מה? אל תגיד את זה ונפתור את הבעיה. אין הבדל בין... הכוונה היא שאין הבדל בין הקוס להציץ. זו הכוונה שאין הבדל ביניהם? לא. יש איזה מהות שהיא עושה, שהיא מחיה אותה? לא. אז מה הכוונה? אין לי יש, ההגדרה של אין הבדל בין... יש משהו שאתה חושב שהוא נכון, אתה יודע משהו, יש לי שאלה, יש משהו שאתה יודע פה? אתה משחק, אתה לא יודע כלום, יש משהו שאתה יודע? שאני יודע מה? עוד פעם. על מה? אני לא יודע כלום, אני באמת לא יודע כלום. יש לי שאלה. אין הבדל בין יש לאין, אתה יודע מה זה אומר? באופן מלא, אתה יודע מה זה אומר? באופן מלא? לא. אוקיי. חוצנים, מה השפה שלהם, אתה יודע? לא. זה כבר פעם שנייה שאתה אומר לי שאתה לא יודע. מה המספרים של הלוטו, אתה יודע? גם לא. שלוש פעמים אתה לא יודע. אוקיי. זה חשוב, יש משהו שאתה כן יודע? משהו שאני כן יודע? משהו, לא יודע, משהו, אתה יודע משהו? כן. או, יפה, או, התחלה טובה. מה אתה יודע? אני יודע שיש לי תחושה שאני מחזיק כוס ביד. זה מה שאני יודע. אוקיי. כרגע. אוקיי. אני אומר כזה דבר. למרות שזה נשמע לא הגיוני, עכשיו אני אומר לא הגיוני, כאילו נשמע, אולי זה הגיוני, אבל זה נשמע כאילו לא רציונלי, לא מעשי, לא יודע מה. בסדר? תיקח דבר שאתה יודע. שאל את עצמך, מי אמר שזה נכון? איך אני יודע את זה? מי אמר שזה נכון? אם אתה תעשה את זה מספיק זמן, מספיק פעמים, בסוף אתה לא תדע כלום, ולא לך שום ספק, שום שאלה, שום תשובה, שום כלום. זה על פי השכל. מצד האמת, כאילו מחוץ לשכל, יכול להיות שאתה תצא מהשכל ועדיין תהיה פה ותתפקד כרגיל. מה, אני צריך לשאול את עצמי אם יש לי תחושה שאני מחזיק כוס? יש לך תחושה? אתה חושב שזה האמת? אתה חושב שזה האמת? אני לא יודע אם הכוס קיימת, אם זה תחושה, אם זה חלום, אם זה דמיון, לא משנה. יש לי כרגע תחושה... שהכוס קיימת, לא יודע באיזה תודעה מסוימת, שלא משנה איך נקרא לה. חלום, חלום בתוך חלום, ארבע חלומות פנימה בתוך חלום. לא, שזה יפה, מה הוא אומר בעצם? זה תחושה. מה הוא אומר בעצם? שזה יפה, מה הוא אומר? מה הוא אומר בעצם? הוא אומר כזה דבר, הוא אומר, אני לא יודע אם זה מציאות, לא יודע אם זה חלום, לא יודע אם אני בתוך חלום של מישהו אחר, אם אני חולם את החלום, לא יודע מה, אבל אני יודע שיש לי תחושה שיש פה כוס. זה היה מחויב, נכון? מי אמר שזה נכון? יכול להיות שזה לא נכון. אז אוקיי, אז למה אתה אומר שיש לך תחושה כזאת? זה מה שאני מרגיש. אתה בטוח שאתה מרגיש את זה? שאלה מה קוראים מרגיש. אתה בטוח שאתה מרגיש את זה? לא יודע למה קוראים מרגיש. אתה אמרת את זה, לא אני אמרתי. אנחנו מגדירים הרגשה. מי זה אנחנו? אני, מה אני מרגיש? אוקיי. אתה פה משתמש בהם כדי לתרץ. מה אתה חושב? אתה בטוח? איך אתה יודע שאתה מרגיש שיש לך כוס ביד? האצבעות, ככה, הנה, אתה רואה מהצרות. לא, אני לא רואה. אתה חושב שאני רואה את הכוס עכשיו? בטוח. איך אתה יודע שאני רואה את הכוס? אתה רואה את הכוס, אם אתה לא קיים, אצלי אתה רואה את הכוס, אפילו אם אתה לא קיים... איך אצלך, מי אמר לך שאני רואה... שאתה מדבר איתי עכשיו. אני רואה אותך, משתקף, מסתכל. אני לא בטוח. איך אתה רואה? איך אתה יודע שזה נכון? אני לא יודע שזה נכון. אז מה כן בטוח שאתה חושב שזה נכון? או שאתה חושב שאולי זה נכון? אתה בטוח שיש אפשרות כזאת? קיימת אפשרות. שרוב הסיכויים שהיא קורה גם כרגע? לא יודע מה הסיכויים. קיימת
אפשרות כזאת, כן, שאתה קיים פה. לא, אבל אתה באמת, אבל זה שאני קיים פה כרגע, אתה לוקח את זה כאפשרות או כמשהו ממשי? מה האמת? מה כאפשרות? אפשרות שאני מרגיש, שיש איזה תחושה. זה שיש פה פיל עכשיו, זה אפשרות או ממשי? אתה... זה שיש פה פיל עכשיו, זה אפשרות, יש אפשרות שיש פה פיל? יש אפשרות ש... יש אפשרות שיש פה פיל? יש אפשרות שיש פה פיל, אבל בתודעה שלי כרגע אני רואה אותך ולא את הפיל. בדיוק, אז זאת אומרת אותי אתה לוקח כאפשרות פלוס. כן. יפה, אז מה זה הפלוס הזה? הפלוס הזה זה תחושה מה זה? תבין משהו, שעל זה מושתת הכל, על זה מושתת כל המערכת, על התחושה הזאת שאומרת לא, זה רק אפשרות שיש, אבל זה יש. מה מסתתר שם במנגנון הזה? יש מנגנון שאומר לך, קום בבוקר תעבוד, תאכל, תשתה, תחיה, תמות, תעשה זה, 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 כל סיפורים. אבל הוא בתחתית שלו מבוסס על הרבה דברים, כשאחד השכבות שם זה, יש לי תחושה שזה קורה. יש לי תחושה שמשהו קורה. או אני דייק, יש לי תחושה שמשהו קורה יותר משהו אחר. או אני דייק, יש לי תחושה שאני חושב שמשהו קורה יותר מה שאני חושב שמשהו אחר. אני אגיד שהכל זה רק חושב, אבל אני מרגיש שאני חושב שזה קורה יותר משהו אחר. מה זה היותר הזה? כאילו, מה גרם לזה להיות יותר? מה היה שם? היגיון אומר שיכול להיות פופיל, ויכול להיות שלא, יכול להיות שמדבר, יכול להיות שלא. ברמה הלוגית אפשר להוכיח שאולי זה, אולי זה, בסדר? אבל אצלך יש בראש עוד משהו שאומר, לא, אבל אתה יודע, זה באמת קורה. מה זה באמת? יותר, בסדר? יותר. מה זה היותר הזה? כאילו, מה זה? אם אתה רוצה ללכת עוד צעד אחד אחורה, בסדר? כאילו פנימה, כאילו המוח אומר זה קורה, זה לא קורה, אבל כאילו הוא אומר לך זה קורה יותר, או זה יש אפשרות שיקרה וזה באמת קורה, בסדר? נניח. הרי הכל זה משחק. אם נוגעים בך זה באמת קורה, אם זה רחוק ממך אני... זה פחות קורה, אני רואה שזה קורה, אם זה, אתה זוכר, אז זה עוד יותר פחות. אם אמרו לך, זה עוד יותר פחות, דרגות כאלה, נכון? אבל מה מבדיל ביניהם? התחושה עד כמה זה קורה? מה זה התחושה הזאת עד כמה זה קורה? במה תלויה התחושה עד כמה זה קורה? יש לך במוח תחושה שאומרת, זה באמת קורה, זה 100% קורה, זה 99% קורה, זה אני רק זוכר שקורה, זה אני חושב שאני זוכר שקרה. מה זה המנגנון הזה של הקורה או לא קורה? זה אחת התשתיות של המערכת, הפעלה שלך, הקורה או לא קורה, מה עומד מאחורה. אם אתה פורץ, אם אתה מצליח למצוא פרצה או לפרוץ את המערכת של הקורה או לא, אם זה קורה או לא קורה, אתה יכול הרבה דברים לעשות, אולי פתאום מה שקורה אתה יכול להחליף ללא קורה. אפילו, נגיד הרצונות שלך, שאת אומרת, זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה, מה זה רוצה ולא רוצה? גם, אני מרגיש שאני רוצה, אני מרגיש שאני לא רוצה. כאילו גם רצון זה משהו שקורה, כמו יורד גשם, זה אירוע, אני רוצה, זה גם אירוע. כאילו, אתה יודע, קורה עכשיו מצב שבו יש לי זה וזה, ושאני רוצה ככה וככה. גם להגיד אני רוצה, זה לא כמשהו שקורה. אתם מבינים את זה? גם להגיד אני רוצה, זה גם כמשהו שקורה. כאילו, יכול להיות, אני רואה את הרכב בא מולי, אני רואה את הרצון שלי שאומר לי שאני לא רוצה שהרכב בא מולי, אבל שניהם זה קורה. באותה מידה יכול לבוא הרכב, ושבמקרה אני גם לא אכפת לי שהוא יבוא. זה גם יכול לקרות, נכון? אז עכשיו השאלה היא, מה גורם, מה זה המנגנון הזה של הקורה או לא קורה? כאילו, מי מחליט מה קורה? איך המוח שלי יודע מה קורה? לפי מה הוא יודע מה קורה? מי אמר לו, תקשיב, זה קורה עכשיו. קורה עכשיו ככה וככה, וקורה עכשיו שאתה רוצה ככה וככה, וקורה עכשיו שאתה חושב ככה וככה. איך המוח הזה להבדיל שזה העין הוא דווקא העין, הוא לא יש, ויש, ויש, הוא לא עין? זה השאלה. עכשיו, מה הוא אומר? אתה הבנת אותי עד כאן? מה הבנת אותי עד כאן? הבנתי שאני צריך ללכת צעד אחורה, לראות מה גורם לי לחשוב שזה קורה יותר מאשר משהו אחר. להבין את זה, מה זה הקורה הזה? על מה מבוסס? איך אני יודע מה קורה יותר, מה קורה פחות? על סמך מה? עכשיו, ואם אנחנו נכנסים יותר פנימה, אז אתה אומר, אוקיי, להגיד, תתרכז טוב טוב, להגיד איך אני יודע מה קורה יותר או פחות, על מה מבוסס קורה יותר או פחות? מה זה קורה יותר או פחות? זה בעצם להגיד מה קורה ומה לא קורה. יש לי סקאלה של לא קורה, סקאלה של קורה, סקאלה, צד אחד לא קורה, צד שני קורה, נכון? אז הוא אומר לך, טוב, עד כמה יש פה פיל? כאילו, אתה תגיד, לא, זה לא קורה. זה קורה 20%, זה קורה 30%, זה קורה 50%, זה קורה 100%, ממינוס 100 עד פלוס 100, נגיד, בסדר? נכון? עכשיו, מה זה קורה ולא קורה? קורה זה בעצם מקסימום יש, לא קורה זה מקסימום אין.
זאת אומרת, במקום לשאול את עצמך, יש כאילו שאלה יותר בסיסית, מה גורם לי לחשוב שזה קורה יותר או פחות? עכשיו שאלה יותר בסיסית, איך אני מבדיל בכלל בין קורה ללא קורה? יש שאלה יותר בסיסית. שאלה בסיסית אומרת, אני רוצה להבין לפי מה המוח שלי יודע מה קורה. איך הוא יודע מה קורה? איך הוא יודע שזה קורה יותר או קורה פחות? איך הוא יודע? שאלה יותר בסיסית, אם אתה מעמיק, מה זה בכלל קורה יותר או פחות? זה בעצם להבדיל במה שקורה למה שלא קורה, וזה בעצם להבדיל במה שישנו למה שאיננו. עכשיו, על מה מבוסס המנגנון שגורם לך להבדיל במה שקורה יותר או פחות? על הבדלה בין קורה ללא קורה. אז השאלה נשאלת היא, לפני השאלה, למה אני חושב שזה קורה יותר או פחות, כאילו, איך אני בכלל מבדיל בין קורה ללא קורה? כי אם לא היית מבדיל בין קורה ללא קורה, אז לא היית יכול לדעת מה קורה יותר או פחות, נכון? כן. גם מי שלא יודע אם זה קורה יותר או פחות. נגיד שיש מישהו שיבוא למצב שהוא מגיע לאפס כזה, שהכל אצלו קורה באותה דרגה. עדיין יהיה לו בעיה כלשהי, בסדר? ואז השאלה תהיה, רגע, איך אני כאילו מבדיל בין קורה ללא קורה בכלל? שזה בעצם לשאול איך אני מבדיל בין יש לאין. אם אתה תשאל את זה, ואתה תתבונן בזה, אתה תצא מהמשחק. כי המשחק מושתת קודם כל על זה שיש הבדל בין מה שקורה למה שלא קורה, וזה כאילו בין יש לאין, ואחר כך אומר לך, טוב, אחרי שאתה מאמין לי שיש הבדל בין יש לאין, עכשיו תקשיב, זה יש 100%, זה יש 90%, זה יש מינוס 30 סקאלה, וזהו, ועכשיו רצים. עכשיו תרדוף אחרי זה, תרדוף אחרי שם, וסיפורים ועניינים. עכשיו, אתה כל השאלות שלך נמצאות בחוץ. אבל בוא תנסה להבין מה קורה בתחתית של המנגנון. מה הבנת אותי? הבנתי שאני צריך לשאול את עצמי בפנים, איך אני... זה מה שאתה צריך? למה אתה צריך את זה? אני רוצה. אם אתה רוצה, אוקיי. אתה לא צריך, כי נובעת לי שאתה לא צריך. אולי לא, אולי אתה צריך. אם אני רוצה באמת להבין את מה ששמעתי ממך. על פי מה שאני טוען, נכון? אז כן, אז אני צריך לשאול את עצמי. אז אני... כן. צריך לשאול את עצמי. בעצם, מה גורם לי להבדיל בין משהו שקורה למשהו שלא קורה בכלל? איפה... נכון, ואיך הגענו לשאלה הזאת? הגענו לזה שבעצם אני... שיש איזה, בוא נגיד איזה מד מסוים שבו אני יכול להגיד זה קורה יותר, זה קורה פחות, זה אני יותר בטוח, זה אני פחות בטוח. והלא בטוח מתבסס על לא קורה. להגיד אני לא בטוח שזה קורה, זה בעצם להגיד אני חושב יותר שזה לא קורה. זה הדרך לצאת מהלופ. זה לראות את כל המערכת מבחוץ. המערכת יש לה תשתית. לתשתית יש מלא דברים שקורים בחוץ, אבל בבסיס זה מבוסס על מה קורה יותר או פחות, שזה במילים אחרות, היכולת שלך לדעת מה יותר אמת ומה פחות אמת, להגיד מה קורה יותר או פחות, זה כמו להגיד, אני יודע מה יותר אמיתי, אני יודע להבדיל זה יותר אמיתי, זה פחות אמיתי, אוקיי? והבסיס של זה להבדיל בין אמת לשקר. הכל מושתת על זה שאתה יודע להבדיל בין אמת לשקר, ואז אחרי שאתה יודע להבדיל בין אמת לשקר, עכשיו אתה אומר, אוקיי, אז זה יותר אמיתי, זה פחות אמיתי. ועכשיו אתה אומר, אוקיי, אז מה אני רוצה, מה אני לא רוצה, כל מיני סיפורים ועניינים. אז כל המערכת מושתתת על הבסיס. באיזה שיחה אמרת, בהקשר הזה... אתה משנה, אמרתי? שאני הבנתי שאמרת בהקשר הזה, שאם נסתכל טוב על ההבדל הזה בין יש להם, כל הזמן אני רואה ש... לא, עוד פעם, לא, שנייה. אתה שואל את עצמך, האם יש או אין? טוב, תרכז, אתה... לא בכללי. אני לוקח דוגמה קיר, משהו. לא, בדיוק הפוך. אתה לוקח קיר, אתה אומר, יש קיר או אין קיר? יש קיר או אין קיר? זה לא הכיוון. אני אומר, כאילו, הקיר שהוא יש,
באותה מידה הוא גם אין. זאת האפשרות כאילו לבד, אני בטוח שהוא ישנו, ואני שואל את עצמי, רגע, אולי הוא גם איננו בדיוק באותה מידה כמו שהוא ישנו. זו לא שאלה טובה. כל שאלה היא טובה, אבל יש שאלה יותר טובה. יש שאלה יותר טובה. תורם מולך את הקיר, אל תשאל מי אמר שיש, אולי אין, אולי אין, אולי יש. זה לא העניין, זה הכיוון, אבל הוא לא בהכרח הרעיון. רענו אחרת, תורם מולך קיר, אוקיי, אתה אומר, אני רואה קיר, יש קיר. אוקיי, עכשיו אתה צריך לשאול את עצמך, להגיד ככה, יש קיר, אני מבין שיש קיר, אני רואה שיש קיר, אין לי בעיה עם זה. כל אחלה, יש קיר, לא אמרתי, יש קיר, מאמין שיש קיר, הכל סבבה. שאלה היא אחרת, איך, כאילו, מה עבורי יוצר הבדל בין יש קיר לאין קיר? לא האם יש קיר או אין קיר, לא אכפת לי אם יש קיר או אין קיר. לא משנה לי אם יש או אין. משנה לי לפי מה אני מבדיל בין שלהם. אתה מבין את ההבדל? כן. עכשיו, רוב האנשים שמשתגעים, זה בגלל שהם מחפשים את האמת, אבל לא עד הסוף. זאת אומרת, הוא מחפש את האמת, ואז הוא מטיל ספק. הוא כל כך מטיל ספק, אז הוא אומר, יש קיר או אין קיר, אני קיים או לא קיים. אוקיי, אבל זה נקרא להטיל ספק לא עד הסוף. למה? כי גם שומע אני קיים או לא, הוא עדיין מניח שיש הבדל בין קיים ולא קיים. אז לפעמים הוא אומר יש קיר או אין קיר, והוא חושב שאין קיר, ואז הוא משתגע והוא מתאשפז וזה וזה, שזה לא בהכרח רע, אבל ביחס אלינו זה נקרא רע. בסדר? ביחס אליו זה נקרא רע. עכשיו, אבל מה האמת? שהוא לא הגיע לאמת, כי הוא לא חיפש את האמת עד הסוף. לשאול האם יש קיר, האם אני באמת רואה, האם אני בטוח שאני פה, אולי זה חלום, זה הכל שאלות של סרק. כי לא משנה כמה אתה מטיל ספק, אתה עדיין מאמין שיש הבדל בין שלהם. גם אם אתה תגיד, אין, אני מבחינתי מטיל ספק בחושים, מטיל ספק בהכל, אתה עדיין מאמין שיש הבדל בין יש לאין. גם אם אתה אומר, אין פה קיר, אז יש הבדל בין יש קיר לאין קיר, נכון? גם אם תגיד, טוב, מעכשיו מבחינתי אין הבדל אם יש קיר או אין קיר, אז אין הבדל. אז אתה מבדיל בין אין ליש. גם להגיד, אין הבדל, זה גם כן להבדיל בין יש לאין. זה להגיד, אין הבדל ולא יש הבדל. נגיד שבן אדם יגיד, אין בעיה, אז מה אלי אדמר? אמר, אוקיי, אם אני אגיד יש קיר, אם אני אגיד, האם יש קיר, זה לא טוב. אוקיי, אז מה הוא אמר? אמר צריך להגיד מה ההבדל בין יש לאין? לא, אז מה עכשיו אני אגיד שאין הבדל בין יש לאין? כן. בוא נגיד, אז אותו פה אומר לי אין הבדל, ואתה בורח מה יש הבדל. אז עוד פעם אנחנו נאחזים במשהו. אבל הוא עושה את זה בחיצוני, לא צריך להכנס משהו אחד פנימה. אני מסביר לכם בגדול. אני מסביר לכם בגדול. בן אדם שנאחז במשהו, אם הוא ייחס בו עד הסוף, הוא יצא מהמשחק. אם הוא ייחס בו באמת עד הסוף, הוא יצא מהמשחק, אוקיי? אבל בגדול, זה גם... אבל בגדול, אם הוא נאחז משהו, אז הוא משקר. אתה צריך במקום לשאול את עצמך האם יש קיר, האם אין קיר, יותר מזה, נגיד לדוגמה שאתה רוצה משהו, ואתה שואל לך, האם אני רוצה את זה? גם זה לא כל כך אמת. לא להגיד האם אני רוצה את זה או לא. תלך, תשאל לך, מה ההבדל עבורי בין רוצה ללא רוצה? לא האם אני רוצה או לא רוצה, אולי אני לא רוצה את זה. מה ההבדל בין רוצה ללא רוצה? איך אני יודע להבדיל בין רוצה ללא רוצה? זו שאלה שהיא הרבה יותר קשה, אבל היא המסיימת את המשחק. אם אתה, עוד פעם, אם מישהו רוצה משהו, הוא אומר, האם אני בטוח שאני רוצה את זה? זו שאלה נחמדה והגניבה, היא אפילו יכולה לעזור לך בהרבה דברים, יכולה לשחרר אותך מהרבה בעיות, אוקיי? אבל היא לא סוגרת את המשחק. המשחק ייגמר כשאתה תיקח את הרוצה, ותגיד, אני רוצה את זה, ואני לא רוצה את זה, אני יודע שאני רוצה את זה. וככה זה וזהו, לא אכפת לי עכשיו מי אמר שאני רוצה את זה, אני רוצה את זה וזהו, אוקיי? או אני לא רוצה את זה וזהו, לא משנה מה. אבל תשאל את עצמך שאלה אחרת, לא מי אמר שאני רוצה או מי אמר שאני לא רוצה. תשאל את עצמך, מה ההבדל בין רוצה ללא רוצה? איך המוח שלי יודע להבדיל זה רוצה, זה לא רוצה? וחוץ מלתת תשובות של כי זה אני רוצה וזה אני לא רוצה, אתה לא יכול לתת הרבה. צריך להבין, אוקיי, אבל מה יש מאחורי כי זה אני רוצה, כי זה אני לא רוצה? כאילו, מה היה שם? מה זה זה אני רוצה, זה אני לא רוצה? מה זה רוצה, מה זה לא רוצה? אז עדיין לא כלומר, אתה יכול לתת יותר עמוק, להגיד איך אני... איך אני מבין בין משהו למשהו? לא משנה, זה אותו דבר, רגע, חכה אתה. זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, זה יש רצון, זה אין רצון. אבל מה זה יש וזה אין? קדמתי עוד פנימה, איך אני מבין בין משהו למשהו? קדמתי עוד יותר פנימה מבחינתי. איך אני, הפרוקסס שלי, המנגנון מבין בין משהו למשהו? מה ההבדל הבסיסי שלך? ההבדל הבסיסי זה בין יש לאין. זה ההבדל הבסיסי. אם מסתכל על זה אחרת, זה כאילו מבדיל בין משהו למשהו, פה מתחיל המשחק. אוקיי. משהו למשהו, אני אפילו לא אומר מה זה המשהו. אז אני אומר לך שהבסיס של המבדיל זה יש ואין. הבסיס של המבדיל. עכשיו אני אומר עוד פעם, לשאול מי אמר שאני רוצה, זה טריק מגניב, אם רע לך משהו, תשאל מי אמר שאני רוצה, הרבה פעמים זה ישחרר אותך מהרצון ללך רע. אם יש לך רע לך בחיים, יש לך איזה בעיה, תטיל לספק, תגיד מי אמר שזה קורה. פתאום תגלה דברים חדשים, יעזור לך, אוקיי? אבל אם מישהו מדבר על לסיים את המשחק, לצאת ממנו, להתחיל אותו מחדש, לא משנה איך נקרא למילים האלה,
אז שמה זה סיפור אחר, זה לא סיפור של אני רוצה לדעת האם זה קורה או לא, האם אני רוצה או לא, שמה זה סיפור שאני רוצה להבין איך, מה ההבדל בין רוצה ללא רוצה. לא אכפת לי עכשיו אם אתה רוצה או לא, לא אכפת לי אם יש או אין, אכפת לי מה ההבדל בין יש לאין. אני כאילו אגיד, אני חייב להבין איך אני, מה, על מה מבוסס זה, על ההבדלה בין יש לאין, על מה היא מבוססת. זה לא אומר, תאמין לי שאין הבדל או כל מיני דברים כאלה. אתה, בוא תנסה להבין, אני אומר לי, זה יש, זה אין. מה ההבדל ביניהם? מה קרה לי במוח שנייה לפני שאמרתי זה יש, זה אין? כאילו, זה יש, זה אין, על מה זה נשאל? עכשיו, מה האמת? שזה יש, זה אין, זה לא נשאל על כלום. אם אתה נשאל מספיק פעמים על מה נשאל זה יש, זה אין, אתה תגיע לכלום. ובכלום הזה אין יש ואין אין ואין שום דבר, ואז מה יש שם? זה סיפור חדש. אתה הבנת, אדוני? מה הבנת? מה החידוש ומה התחדד? מה התחדד? כן. צריך לשאול את השאלה אם באמת מה גורם את ההבדלות? מה גורם לי, לשכל שלי, להבדיל בין דבר לדבר? עכשיו, הטלת ספק רגילה, למה היא טובה? הטלת ספק היא משחררת באיזשהו מקום. בהרבה דברים, פותרת הרבה בעיות. באופן יחסי פותרת המון. כל דבר רע שקורה, אבל היא לא שאלה מוחלטת. נגיד, האם יש או אין, האם אני בטוח שאני לא יכול? האם אני בטוח שאני יכול? זו שאלה מאוד טובה, היא עוזרת במלא דברים, אבל היא לא מביאה אותך לסוף. אם אתה רוצה את הסוף, למה? כי היא גם לא אמיתית עד הסוף. לכאורה, למה זה לא אמיתי? שאלתי ב-100%, האם אני בטוח שאני קיים? אבל זה לא אמת עד הסוף, כי אתה עדיין מניח ששווה מכאן לא קיים. אתה רוצה להגיע לסוף, צריך להיות אמיתי עד הסוף. להיות אמיתי עד הסוף זה לשאול, רגע, מה זה בכלל אמת? עכשיו, מה זאת אומרת, איך אני מבדיל בין אמת לשקר? כי זה יש וזה אין, איך אני יודע מה יש ומה אין? איך אני יודע בכלל הבדל בין יש לאין? אם תשאל את זה, תצא למשחק. כן, אבל אז אתה באיזשהו מקום, אני באיזשהו מקום צריך אחרי זה לחזור וכן לבחור להבדיל. נכון. יש לך משימה, המשימה שלך זה לחזור להבדיל. לא, להבדיל בין טלוויזיה לבין זה שאני בא... למה? מי אמר שאתה צריך את זה, אבל לא יודע. לא צריך. אמרת, אני בסופו של דבר צריך. אני לא, אני, אתה משתקף עכשיו. היה אחד, הייתה לו בעיה. ואז אמרו לו, תקשיב אדוני, אתה בחלום. תעשה את זה ואת זה, תתעורר. הוא אמר, אבל אם אני אתעורר, מי יטפל בבעיות של העסק? אמרו לו, אדוני, אתה בחלום, תתעורר, אתה לא צריך לטפל בבעיות של העסק, הכל בסדר. אמר להם, אני מבין אותך שאתה אומר לי שאני רק בחלום ושאני אתעורר ושאני אראה שזה לא קיים. הבנתי הכל. אבל אחרי שאני אתעורר, מי את הפלבות של העסק? אז מה האמת? שאתה יכול להתעורר ועדיין את הפלבות של העסק, אוקיי? אבל אתה מבחינתך עדיין לא החלטת, רגע, אבל אם אני אתעורר, אתה כאילו אומר, כן, הבנתי הכל, אבל מי את הפלבות של העסק? מסביר לך, תתעורר. אין בעיות בעסק. יש בעיות הרבה יותר קשות. לא, אני מנסה, באתי להגיד לו שלהתעורר זה לא להגיד אין בעיות. להתעורר זה אולי יש מלא בעיות. להתעורר זה לא בכך אין בעיות. להתעורר זה פרספקטיבה אחרת. זה פרספקטיבה שבה אתה לא מבין פתאום שאין בעיות, וזה לא פרספקטיבה שכל דבר הופך להיות בעיה. או אתגר. כאילו, להתעורר זה משהו אחר. זה, אתה יוצא מהלופ הזה, יש לך גם פרספקטיבה שאין הבדל בין בעיה ללא בעיה. וזה לא מה שאתה בשנתי אז. זה מה שיכול להיות שאז כל דבר נראה לך כבעיה. גם משהו שנראה לך לא בעייתי הוא בעיה עבורך, גם זה יכול להיות. בכל מקרה, לך כמה שיותר עמוק בשאלות. כששואלים מה ההבדל בין, האם, מה ההבדל בין רוצה ורוצה, צריך לייחס את זה למשהו את הרצון או שזה יפה? לא משנה, עיקר שתחווה את זה. אתה צריך לחוות משהו שאתה רוצה, לחוות משהו שאתה לא רוצה, ולהגיד לו, כי אני חייב לדעת איך אני, מה זה ההבדל הזה עבורי? פשוט משהו שאתה מאוד רוצה אותו, תסתכל עליו, או משהו שאתה מאוד לא רוצה אותו, תראה אותו, ותגיד, אוקיי, הבנתי שאני לא רוצה את זה, אין לי בעיה, אני לא רוצה את זה. עכשיו אני חושב, עוד פעם, אם אתה סתם רוצה להיפטר ממנו, תגיד, מי אמר שאני לא רוצה? מי אמר שאני כן רוצה, אוקיי? ואם אתה רוצה כאילו לצאת החוצה, לגמרי, אז אתה אומר, אוקיי, אני רוצה את זה, אוקיי. מה זה לא רוצה? מה זה רוצה? אני רוצה להבין את ההבדל ביניהם. אבל אני רוצה להבין את זה בחוץ, כאילו, במקום להגיד, מה זה רוצה? כי זה עושה לי טוב. מה זה לא רוצה? עושה לי רע. אין בו, אוקיי. ומה זה עושה לי טוב ומה זה עושה לי רע? אל תגיד, טוב, טוב זה שאני רוצה, רע שאני לא רוצה. זה עוד פעם חזרת על עצמך, תביא משהו חדש. ננסה לראות את כל ההבדל הזה בחוץ. עכשיו, לראות אותו בחוץ זה בעצם לא לראות אותו. הוא כאילו לראות אותו בפרספקטיבה לפני ההבדל. אז עדיין מתייחסים למשהו. תנסה להבין מה עבר לך במוח לפני שאמרת, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה. מה קרה שם? אז אני מתייחס למשהו,
ואז אתה תגיד, טוב, לפני שקרה זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, לא היה אכפת לי, נניח. אתה גם לא באמת תחווה את זה, אבל נניח, אוקיי, ומה קרה לפני שידעתי אם אכפת לי או לא אכפת לי? אוקיי, אז פתאום נהיה אכפת לי. אוקיי, אז תגיד, אכפת לי או לא אכפת לי? לא, לא, תלך עוד אחד אחורה. איך בכלל ידעתי להבדיל בין אכפת לי ללא אכפת לי? אל תשאל האם אכפת לי או לא אכפת לי, תשאל איך אני מבדיל בכלל בין אכפת לי ללא אכפת לי, מה היה שם? הבנתם את זה? כי יגיד, האם אני רוצה או לא? לפני אז לא היה לי הבדל. אוקיי, אבל מה היה לפני שהבדלת בין יש הבדל לאין הבדל? יש פרספקטיבה אין הבדל, יש פרספקטיבה יש הבדל. מה היה לפני שתיהם? איך אני יודע להבדיל אם אני מבדיל או לא מבדיל? איך אני יודע את זה? יש בתוך אחת המקום שאתה, לא, שאתה רוצה, אתה מבדיל, רוצה, איזה. יש בתוך אחת המקום שאתה לא יודע כלום. אתה כאילו יכול לראות שאתה לא יודע כלום בתוך אחת. תגיד, אוקיי, זאת אומרת שיש בתוכי קודם כל מנגנון בסיסי שיודע להבדיל אם אני מבדיל או לא. הוא אומר לי, פה אתה לא מבדיל, פה אתה כן מבדיל. אוקיי, זה על מה נשען. הקטע הזה שאני גם לא מבדיל בתוכי וגם מבדיל מחוצה לי. על מה זה מבוסס? כאילו, איך אני פתאום יודע להבדיל בין לא להבדיל לכן להבדיל? זה כאילו... או מה באמת ההבדל בין להבדיל ללא להבדיל? אבל זה כמו אקראי, זה כאילו כלום. פתאום אתה... אתה צודק. מה ההפך של אקראי? סיבתי. עכשיו, איך אתה מבדיל בין אקראי לסיבתי? כי פה יש סיבה ופה אין סיבה. אבל אם אני מסתכל בדוגמה אם אני רוצה משהו לבין לא רוצה משהו, זה לפי התחושה. אתה לא הבנת מה אמרתי, לא שאלתי איך זה קרה. לא שאלתי איך זה קרה, איך זה קרה באופן אקראי, לא אכפת לי איך זה קרה. אבל על מה זה נשען? האם זה באמת ככה? זה שאני מבדיל בין... זה שאני מבדיל בין... אין אצלי הבדל, יש אצלי הבדל. ההבדל הזה עצמו אמיתי בכלל? תבין אותי, לא איך זה קרה, לא למה אני פתאום, אלא למה פתאום אקראי. ההבדל הוא אמיתי בגלל שאתה החלטת שהוא אמיתי, שהתמקדת בו, שראית אותו, שגיבשת אותו, שעשית אותו הנחת יסוד. אבל כל מה שאתה אומר עכשיו... כל דבר אתה יכול לפרק אותו, לעשות ממנו מה שאתה רוצה. אני לא מתכוון שתשאל את עצמך איך פתאום קרה שאני מבדיל. איך פתאום קרה? תשובה, פתאום קרה. זאת התשובה. לא איך פתאום קרה ש... שאלה אחרת, אתה אומר לצלך, אוקיי, יש דברים שאני רוצה, יש דברים שאני לא רוצה. אוקיי, ואז הבנתי שבתוכי זה לא משנה. אוקיי. ואז אתה אומר לצלך, אוקיי, אז מה בעצם הבנתי? שקודם כל אני יודע להבדיל בין משנה ללא משנה, ואז אני אומר, בתוכי זה לא משנה, בחוץ עלי זה משנה. אוקיי, ואז אתה אומר, אוקיי, עכשיו מה אני בטוח? נגיד שעכשיו קורה לך משהו בחיים, אז יש לך ספק כמה אתה רוצה את זה או לא, ויש לך ספק האם זה בכלל משנה לך או לא. אבל מה בטוח? בטוח שאו שזה משנה או שלא, ואם כן, תלוי כמה. נכון? אוקיי, אבל מה בטוח? לנו שאו שזה משנה או שלא. אוקיי, מי אמר בכלל שיש הבדל בין משנה ללא משנה? אז חוץ מלהגיד, אני אמרתי, תביא לי תשובה יותר טובה מאני אמרתי. האם באמת יש הבדל בין משנה ללא משנה? לא, אל תגיד לי, לא, אין הבדל, אין הבדל. כי אתה לא באמת חווה אין הבדל, אין הבדל. אתה אומר, לא, יש הבדל, זה משנה, זה לא משנה. אבל פה יש משהו שאני לא מצליח כאילו לקמת אותו. כי זה אותו דבר, כאילו, מה ההבדל בין משהו למשהו, מה ההבדל בין רצון לרצון, או מה ההבדל, כאילו, בין יש לאין. יש פה איזה משהו, כאילו, הרי זה אותו מנגנון, זה אותו כאילו שאלה, רק במילים אחרות. אם אתה לוקח את הנוסחה של השאלה, אם אתה לוקח את הנוסחה של השאלה, אתה יכול גם להגיד איך יש, איך אתה כאילו מבדיל בין פלוס למינוס. סתם דוגמה, זה אותו דבר. איפה פה, אתה כאילו מצמצם את זה לכזה, ואז אני נתקע. אין לי מה לעשות, מה אני יכול לחשוב על זה? לא שאלתי איך אתה מבדיל, שאלתי לך מה זה ההבדל הזה? מה מסתתר מאחוריו? מה מסתתר? מה מסתתר מאחוריו? תסתכל, תסתכל טוב טוב, זה לא איך אני מבדיל, זה לא מה גורם לי להבדיל. מה גורם לי להבדיל? המחשבה מופיעה מעצמה. בסדר? זה לא איך אני מבדיל, מעצמו, יש אלוהים בשמיים, הוא גורם לי להבדיל. מה, איך אני מבדיל? אני תמיד מבדיל, זה נצחי, ההבדל הוא נצחי, אני תמיד מבדיל. מה שאתה מבדיל, המנגנון מפעיל אותי, לא יודע מה. רוצה להבין את זה, כאילו תנסה להבין את ההבדל, אני רוצה להבין מה עומד, על מה נשען ההבדל, כאילו, מה ההבדל הזה? מה מבדיל את זה מזה? מה מבדיל את היש מהאין? מה הופך את היש לשונה מהאין ואת האין שונה מהיש? אם אני מסתכל על זה עד הסוף, אני הסתכלתי על משהו, כאילו... אתה הבנת מה אני אומר? כן. אני הפסיתי את זה עם... איך אני כאילו מבדיל בין משהו למשהו, בין משהו למשהו. לקחתי צורה. איך אני מבדיל בין צורה לצורה, ואז עשיתי את זה עוד יותר מופשט, בין משהו למשהו. תשתשתי את זה כמה שאני יכול. בין משהו למשהו, ופתאום הסתכלתי. מה מבדיל משהו למשהו? שפה יש דברים מסוימים, ופה יש דברים אחרים. אמרתי משהו ומשהו, לא משנה. מה הייתה התשובה? איך אתה מבדיל משהו למשהו? ופתאום כאילו... נתקלתי.
אז אני אסביר לך, כל הבדל הוא מבוסס על הבדל אחר. איך אני מבדיל בין זה לזה? אוקיי, כי פה יש את זה ואת זה, ופה יש את זה ואת זה, ואני יודע להבדיל מזה לזה, לכן אני יודע להבדיל מזה לזה. אוקיי, אין בעיה, והבסיס, ואיך הבדלת בין זה לזה? תראה, כי פה יש את זה ואת זה, פה את זה ואת זה. כמו נגיד, איך אתה יודע להבדיל מה אתה רוצה, מה אתה לא רוצה? כי זה עושה לי טוב, זה עושה לי רע. למה זה עושה לך טוב, זה עושה לך רע? כי פה יש לי תחושה כזאת, פה יש לי תחושה כזאת. איך אתה יודע שפה יש לך תחושה כזאת, פה כזאת? כי פה יש לי תחושה, פה אין לי תחושה. איך אתה יודע? כי פה יש לי, כי פה אין לי. טשטשתי את זה הכי רחוק. איך אני מבדיל? ההבדל. כאילו יש לך במוח איזה משהו, או קורה איזה משהו, או מנגנון משהו. אבל הבעיה אצלך במרכאות, הבעיה אצלך במרכאות, בעיה במרכאות, לפחות לפי מה שאתה מספר, כשאתה מספר את זה בחוץ, אתה כאילו אמרת, אוקיי, אני רואה שאני מבדיל, איך אני מבדיל? אבל כששאלת, אני רואה שאני מבדיל, האם אתה ראית ש... האם אתה ראית במובן של חווית? אני אתן לך דוגמה, רגע, אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה. אתה עכשיו נגיד, רואה מולך מישהי, נגיד, ואתה רוצה אותה. אתה אומר לעצמך, אני רוצה אותה או לא רוצה אותה, נניח, אז אתה חווה את השאלה, נכון? כאילו, זה לא שאלה תיאורטית. אתה יודע, אני חושב שאני רוצה אותה, אני רוצה אותה או לא. זה לא תיאורטי, זה אמיתי. אני רוצה אותה או לא רוצה אותה. זה, אתה חש את השאלה, נכון? יפה. כאילו, השאלה עליך זה לא על מישהו אחר, זה עליך. אז אתה אומר, אני מבדיל, איך אני מבדיל? השאלה, אם את, שאתה שאלת את השאלה, אם אתה שאלת את זה גם על הקיום שלך, אתה ממש חווית, אוקיי, אני חושב שאני קם, כי אני מבדיל, איך אני מבדיל? כאילו, כי אם היית חווה את זה, היית אומר, איך אני מבדיל? ואז כאילו, היית צריך לפחד רגע, אם אני אשאל את זה באמת, אני לא אקיים. לא מגיע לעמוד. אתה הבנת מה אמרתי, אבל? הבנת אותי, אבל? אני... לא, פעם, שאתה שואל, האם אני רוצה את הבחורה או לא, רגע, אתה נגיד, נמצא במסעדה, אני רוצה את המנה הזאת או לא רוצה את המנה הזאת? אתה חווה את השאלה, אתה מרגיש אותה, שאלה אמיתית, אתה מרגיש, אני רוצה או לא רוצה, נכון? אני אומר, שאתה שאלת את עצמך, איך אני מבדיל? אתה באמת חווית בשאלה איך אני מבדיל, כאילו כל העולם הולך להימחק לך מהמוח? כאילו, בשאלה איך אני מבדיל, זה בעצם, כאילו, מה זה איך אני מבדיל? כאילו, זה כמו להמר על הכל, כאילו, כי אם אתה לא תבדיל, נגמר המשחק. מכה אחת, אין כלום. לא, זה אתה הבין אינטלקטואלי. זה לא היה איזה תהליך, כאילו... לא, אז אני מסביר שזה אתה גם צריך להגיע. שתשאל, שאתה ממש צריך, ממש כאילו לראות במו עיניך את החיים שלך, את המחשבות שלך, לראות את ההבדל שעליו מושתת הכל. לא לראות את זה לאיזה מישהו, יש שם איזה מישהו שהוא מבדיל, בוא נשאל איך הוא מבדיל. לא, אני נכנסתי, ישבתי, והסתכלתי ומחקתי, ואז קישרתי רק עם המנגנון שלי, אין שום דבר בחוץ. האם אתה הגעת למצב שאתה חווית שהקיום שלך, שאתה אומר אני, זה תלוי בזה שאתה מבדיל, תראה, עוד פעם, אתה אומר, אתה הולך ברחוב, אתה רואה מישהי, אתה רוצה אותה. מה זאת אומרת שלך, אני באמת רוצה אותה? זה אמיתי השאלה, אתה מרגיש שאתה רוצה אותה, האם אני רוצה אותה, אוקיי? עכשיו, האם אתה הלכת ברחוב, פתאום ראית משהו שהוא לא אתה, אמרת, זה לא אני, אז זה אני. זה גם מי משהו שזה בין אני ללא אני. ברמה כזאת שאתה ממש תרגיש את זה. כאילו, כמו שאתה אומר, מי אמר שאני רוצה אותו, אולי אני לא רוצה אותה. זה מוחשי, נכון? כאילו, האם אתה חווית, אוקיי, למה אני אומר שאני קיים? כי אני מבדיל בין אני ללא אני. אבל מי אמר שזה בין אני ללא אני? ואז אולי, אני לא קיים. ברמה כזאת שאתה ממש תרגיש את השאלה. מישהו פעם יאמר לך להרוג אותך? אולי, בסדר? פחד את ה... תגיד שלא. למה לא? כי לא אכפת לך למות בעבר. נניח שלא היית רוצה למות ואימו עליך, פחדת, כן. בקיצור, לשאול שאלה, האם יש הבדל בין יש לאין, זה בעצם לכוון עצמך כדור לראש. או במובן המוחלט. כי זה, אתה אומר, גם אני מת, אולי אני אחזור, אולי פעולה שם. זה כאילו לגרום לעצמך להפסיק להיות מודע לעצמך. כשאתה שואל, האם יש הבדל בין יש לאין, אם הבנת מה שאלת, זה כאילו לקחת את האופציה של אולי, אולי כאילו, אם אני, כאילו, אם אני אלך ל... אין הבדל, אז זהו, נגמר, אני יותר לא יכול לדעת שאני קיים. אתה פה מציג את זה שאם אני כאילו יצא כאילו מהדלת האחרות כביכול, זה רק אם יהיה לי איזו שאלה שהיא מהותית ובוערת בעצמותיי, והיא שאלה שנובעת, לא שאלה. לא, כאילו שזה באמת כאילו שאלה... לא, אני התכוונתי שאתה תרגיש את השאלה, שאתה תרגיש את השאלה, שאתה נשאל... לא, שאתה יודע, אני ישבתי וחשבתי על החיים שלי, וראיתי שאני מבדיל, מה, איך אני מבדיל? אבל זה אותו דבר כמו שאני אגיד לך, זה כמו ללכת עם מישהי ובין כאילו להתאהב. זה צריך לקרות. אם זה לא יקרה לי שאלה כזאת, אני לא יכול להכריח את עצמי. אולי כן. בגדול. בגדול, אולי כן. לא משנה, בסדר, אני רק מסביר לך, אני רק מסביר לך שתבין שיש שאלה ששואלים שאלה, ויש שאלה שבאמת זה מציג לך, אתה באמת רוצה להבין. אני אומר, זה לא אני, איך אני יודע שזה לא אני? אולי נבדל בין אני ללא אני בכלל. שאלה, לא תיאוריה.
קם אחד בבוקר, שאל שאלה, ללכת לעבוד פה או פה, היה לו שאלה, הרגיש את השאלה, שאל פה או פה. היה קם אחד בבוקר, אמר, אוקיי, זה לא אני. איך אני יודע שזה לא אני? אולי אני ולא אני זה אותו דבר? זה בעצם להיים על הקיום של עצמו, בעצם לקחת אופציה שאתה דופק את הקיום של עצמך. הבנתי מה אתה אומר בצורה... זה במיוחד שאתה אומר שאם לא עושים את זה טוב, אז גם משתגעים. לא. לא, אם אתה לא עושה את זה נכון, אז גם... לא, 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 לא. אם אתה עושה את זה, אתה יוצא מהמשחק. אם אתה לא עושה את זה ואתה מנסה לעשות את זה, אז אתה משתגע. לא, אם אתה מנסה לעשות את זה ולא עשית את זה, אז אתה יכול להשתגע. אבל אם עשית את זה, מה להשתגע? כי עשית את זה וזהו. אתה יודע מה, היה לי פה שני איפה שאני... רגע, אבל שתבין שאם אתה שואל שאלה, דוגמה, נגיד שאתה ממש חווה, אתה חווה, כאילו אתה מרגיש את הקיים, אוקיי? ואז אתה ממש מרגיש שזה שאתה מרגיש את הקיים, זה תלוי בזה שיש משהו שאתה מרגיש שהוא לא אתה. ואז אתה אומר, רגע, אוקיי, אני מבין שזה לא אני, כי אני מבדיל בין יש להן, אוקיי? ואז אתה אומר, רגע, מי אמר שיש הבדל בין יש להן? עכשיו, בשאלה הזאת, זה כביכול אולי השאלה האחרונה שאתה תשאל אי פעם. אתה יודע, כי אם כאילו אתה תתכוונן לחשוב שאין הבדל בין יש להן, כאילו, כי אם אתה לא תדע לך, כי אם אתה תשאל את השאלה ואתה בטעות, במרכאות בטעות, תגיע לצד שלה, אין הבדל, אין אפשרות להמשיך משם. לאיפה תמשיך משם? אין אחר כך אני שישאל, הבנתי שלא הבנתי, חשבתי, שכחתי, התבלבלתי, אין. זהו. זה תיאור של מוות כזה. אז? הפוך, זה תיאור של לידה. זה תיאור של מישהו שמצליח לעשות משהו חדש לגמרי. בסדר, אבל זה מוות. גם מישהו שאומרים לך שהוא מת, הוא לא מת לגמרי. הוא עוד מעט יחזור באיזה סיבוב, הוא מת והוא נשאר איפשהו. היה אחד שעבר לממד אחר לגמרי, הוא יצא לגמרי ועבר לממד אחר לגמרי. אם אתה רוצה לצאת לממד אחר לגמרי, אתה צריך לעבור את הדלת הזאת. זה מוות, אבל זה... אז תשאר פה. אתה יודע מה עלה לי בראש? הסתכלתי עכשיו. כמו שאני קם לי שואל, מה זה טוב ומה זה רע? נכון? אני מגדיר מה זה טוב, בגדול. מגדיר מה זה טוב ומה זה רע, ואני יכול לפתוח את זה ולתמצם את זה. עכשיו, כשאני אומר מה ההבדל בין משהו למשהו, אני יכול גם לפתוח את זה וגם להרחיב את זה וגם לתמצם את זה וגם לשחק עם זה. זה אותו דבר, זה אותו מנגנון של... כאילו זה אותו נוסחה. תקשיב, עוד פעם. יש תיאוריות ומילים וסיפורים. מסביר לך, אתה לוקח משהו שאתה מרגיש אותו, לא בשמיים, בחלל. מגרד אתך הרגל, איך אני יודע להבדיל בין מגרד ללא מגרד? זה הכל. איך אני יודע להבדיל, אני רוצה את זה, זה אני לא רוצה, איך אני יודע? מי אמר לי שזה אני רוצה, זה לא? כאילו, מה יש מאחורי ההבדלה בין רוצה ללא רוצה? לא למה את זה אני רוצה ואת זה לא, לא מי אמר ש... מה יש בתור... מה, על מה מבוסס המנגנון שמבדיל בין זה אני רוצה, זה אני לא רוצה? איך? איך הוא מבדיל? זה כאילו משהו נעלם, זה לא משהו שאני יכול לראות. זה כמו אקראי, זה כאילו... זה כמו שתשאל אותי איפה עולות המחשבות שלי, מאיפה אני... אז זה בדיוק מה שאמרתי שלא לשאול, לא שאלתי למה זה ככה או מאיפה זה בא. לא, על מה זה נשאל? תקשיב, אתה מבסס פה חיים שלמים על רוצה ולא רוצה, נכון? על כלום זה נשאל, על מה זה נשאל? אבל אתה לא חווה את זה, אתה אומר את זה. אני מסתכל על זה, אני רואה את זה, על מה זה נשאל? מסתכל על זה שם. זה כמו שהמחשבה שלי עולה, יורדת, על מה זה מבוסס? אתה מסתכל, גם כשאתה אומר את זה, אתה מסתכל על זה קצת על עצמך, אבל הרבה שם. כן, אני... כשאתה אומר, אני לא רוצה את הבחורה הזאת, אתה חווה את זה. כשאתה אומר, אני לא רוצה את העסקה הזאת, אתה חווה את זה. כשאתה אומר, אני רוצה את זה, אתה חווה את זה. כשאתה אומר, זה הכל נשאל על כלום, זה נשאל על כלום. אתה לא חווה, אתה באמת חווה שזה נשאל על כלום, באמת מבחינתך עכשיו כלום. כשאני הגעתי למקומות האלה, כשאני הסתכלתי, זה באמת כמו, זה כמו שאמרתי לך, שכמו המחשבות שלי עולות ויורדות. אין לי שם שום שליטה, אין לי מה להגיד שם. אני נתתי לך דוגמה מה זה חוויה. חוויה, מישהו שאומר, אני ראיתי שאין הבדל בין יש להן, או שאלתי אם יש הבדל בין יש להן. אתה מודע לזה כשאתה שואל האם יש הבדל בין יש להן, אתה מודע לזה שאתה כאילו משחק על הקיום שלך? לא. אז יפה, אז לא הבנת את השאלה, כי כנראה לא הבנת מה זה יש ואין בכלל. כי יש ואין זה הבסיס של הכל, להגיד אני קיים זה בזכות שאתה מבדיל בין יש להן. נגיד, אני, התחושה של האני, שתמיד נמצאת שם, היא בזכות זה שיש לא אני. בסדר, ואני מבין. לא, אתה מבין. השאלה אם אתה מבין, מבין או מבין? אתה מבין שכשתהיה גדול זה, או שאתה עכשיו גדול ואתה זה? אתה מבין את ההבדל? אני מבין, שאני אהיה גדול, אני מבין, שאני אהיה גדול, אני אעשה את זה ואת זה. לא, יש אחד, לא, עכשיו אני גדול ואני צריך לעשות את זה, זה שניים שונים. אתה מבין, חווה, ממש חווה, אני לא עובר פה כי יש קיר, זה אתה מבין,
ומרגיש, נכון? נכון. יפה. אני קיים בגלל שאני מבדיל בין זה ללא זה. אתה מרגיש או משהו בזכות זה, אם לא זה חס וחלילה לא יקיים, אתה מרגיש את זה? לא, אני מרגיש שאני קיים בגלל שאני קיים. זהו. אוקיי, אתה קיים כי אתה קיים וזהו. זה מה שזה סוד שאני... אני אסביר לך, תבין מה קורה מאחורה. מה קורה שם? אז באתי לך, יש הבדל, אתה קיים בזכות זה שיש במוח שלך הבדלה בין יש לין. אם אתה לא תבדיל בין יש לין, אתה לא תדע שאתה קיים. מסכים. זה לא משחק. לא, אז אני מכיר. לא, אבל אם אתה חווה את זה, אז אתה שואל אם אתה מבין, מבין וחווה ומרגיש, אז אתה תשאל האם יש הבדל בין יש לין, זה לא סתם שאלה היפותטית. זה שאלה שכשאתה שואל אותה, אתה אמור להרגיש כאילו אתה מכוון כדור לעצמך לראש. עוד דקתי לרמה הזאת. או יותר גרוע מזה. אתה מבין? כי אם אתה מכוון לעצמך כדור לראש, אתה במקסימום יכול לעבור מצורה אחת לצורה אחרת. הרי כמות החומר שיש, תישאר גם אחרי שתשרוף את עצמך באש, אותו חומר רק יהיה במקום אחר. אבל אם אתה שואל את השאלה הזאת, אין יותר, כאילו אתה במכה אחת מוחק את כל העולם. כאילו, תבין, אם אתה עובר לאין הבדל בין יש לאין מבחינתך, כאילו אין כלום אחר כך, זה לא הם יישארו, אני פה, אין כאילו כלום. כי אם אתה גם תקלוט את ההבדל בין יש לאין במוח שלך, אז אם אתה יוצא ממנו, כל העולם מושמד בעצם. זה משפיע על העיניים גם? גם על האוזניים. לא, על העיניים זה משפיע? לא, פיזית? פיזית. אז מה האמת? אז מה האמת שנייה? מה האמת? שאם אתה לא עושה את זה נכון, זה משפיע על העיניים, על הגוף, על הבריאות, על הכל, אוקיי? אם אתה עושה את זה נכון, זה לא משנה שום דבר בחיצוני. מה זה לעשות את זה נכון? עוד פעם, אם אתה עושה את מה שאתה אמור לעשות, זה לא אמורים לראות שום שינוי. כאילו, אתה יכול להישאר בדיוק אותו דבר כמו קודם, ועשית את זה וחזר על הכל בסדר. אבל אם אתה לא עושה את זה נכון, אז פתאום יראו שככה וככה וככה. מה יראו? לא אכפת למה יראו. מה אני אראה אותו עציץ? אני אראה לי אותו דבר. אולי אני ארגיש אחרת ואני אראה אותו עציץ? אז אני מסביר לך עוד פעם. שאני אראה לי תום פיל פה בעציץ. אתה התכוונת להגיד אם זה משפיע על הראייה שלך? כן. אז אני אסביר לך עוד פעם. אז אם אתה עושה את זה נכון... ראייה פיזית. כן, כן. הבנתי מה רופא עיניים. הבנתי מה אתה מתכוון. אם אתה עושה את זה נכון, זה לא משפיע על כלום. הכל יישאר אותו דבר בדיוק. בדיוק אותו דבר. יכול להיות שאחר כך אתה תרצה דברים אחרים, אני לא יודע, יכול להיות, אבל בגדול זה נשאר אותו דבר. אוקיי, אם אתה עושה את זה נכון. נכון. אם אתה לא עושה את זה נכון, פתאום אתה תראה פילי. שזה לא בהכרח רע. למה, לראות בן אדם זה יותר טוב? להיות בספארי בלי לנסוע לאפריקה. למה זה עושה את זה נכון? הסברתי, אם אתה באמת אמיתי עם עצמך, אתה עושה את זה נכון, זה לא משפיע על החיצוני, אתה מדלג על הכל, הולך לסוף. לא עושה את זה נכון, זה עושה, כאילו מנסה ולא עושה את זה על האמצע, שואל מה האמת, אבל לא שואל מי אמר שיש אמת בכלל, או מה ההבדל בין אמת לשקר. מישהו שמחפש את האמת בלי לשאול מה זה אמת, זה גם בעיה, ואני רוצה לדעת מה האמת, האם זה אמת, רגע, מה זה אמת בכלל? בוא תסביר, אני כמי ששאלתי עד היום לא אסביר. רגע, מהיבט מסוים שחייב לעבור את כל הזיופים עד שתגיע למקורי. בוא נניח. נניח שמצד האמת, בן אדם כדי להגיע לסוף צריך לעבור את כל השלבים. בתיאוריה, אולי אתה יכול במכה אחת להגיע לסוף. מהיבט אחר, אולי אתה חייב לעבור את כל השלבים. בוא נניח שאתה צריך לעבור את כל השלבים. עכשיו, השאלה היא כמה זמן ייקח לך לעבור אותם. אז אני אומר שאם אין לך הנחיה במרכאות, אז ההיגיון אומר שמבית מסוים לפחות יש יותר סיכוי שאו שתיתקע בדרך או שיקרה לך יותר זמן. אם יש לך הנחיה, אז ההיגיון אומר שמבית מסוים גם אם אתה תלך את המסלול הארוך, הוא ייקח יותר מהר. זה הכל. ואם אני לא עושה את זה כאן? כי אני עברתי את המסלול הארוך. אם אני לא באופן עושה יחסי. באופן לא יחסי עושה... עברתי את המסלול הארוך. גם לארוך ארוך, אתה לי רבי נחמן, רבי נחמן היה לו את עצמו וכו' וכו'. עברתי את המסלול הארוך, לא ישר הגעתי לסוף. נתקעתי באמצע הרבה פעמים, אבל המשכתי קדימה. ובאופן יחסי, אם מסבירים לך את זה מראש, זה כאילו חוסר לך המון בלגן בזה. נגיד שפתאום אתה תיתקע באיפשהו, תאר לעצמך שאתה תיתקע באיזה מחשבה, אתה תחשוב שאתה נאחז באמת. אי אפשר בכלל להאחז באמת, כי אם אתה נאחז, מי אמר זה אמת, מוגדר, מוגדר זה באמת. ואתה תאר לך שאתה מנסה להיצמד לאמת, אז אתה פתאום נאחז באיזה משהו. ואתה אפילו לא יודע שנאחזת, אבל אם מסבירים לך מראש, תקשיב, אם אתה חושב שזה רק ככה, אז אתה לא באמת, כי יש הפך. והנה, זה עזר לך. וזה מה שהאמת עושה. ואם אני, לדוגמה, לא מצליח, משהו לא מצליח, אם אני לא מגיע לזה, בתודעה הקיומית הזו עם גוף, ואני עולה לאיזה מקום אחר, משנה ממד, מה קורה אז? אתה רוצה את האמת? כן. מבחינתי אין הבדל, אותו דבר. אין הבדל בין מה? שום דבר לשום דבר. אם אתה בחלום, זה משנה. אתה יכול לעשות את זה תוך כדי שינה, ואתה יכול לעשות את זה עם גוף, בלי גוף, עם שכל, לא משנה.
האני שלך הוא אותו אני, פה או שם. שם, פה, פה, שם, אותו דבר. אותו תהליך בדיוק. אה, ממשיך לעשות את התהליך ממד אחר? נגיד שאתה נגיד תמות, ומחרות לא מד אחר, צורה אחרת. נגיד שאתה נגיד תמות, ופתאום יתברר לך שיש חיים אחרי המוות, ופתאום יופיע מולך, והתברר שכל מה שדתיים סיפרו זה אמת. ואתה תראה מולך את משה רבנו ואת הדתיים. אז יתברר לך סיפור אחר, בכלל יתברר לך שפתאום ישו צדק, לא יודע מה, ופתאום אתה תראה ואתה לא יודע מה לעשות, ותראה מפלצות וזה וזה. זה אותו דבר, זה לא משנה, זה בדיוק אותו דבר. אותו תהליך, האם זה אמת, האם זה לא אמת, מי אמר שזה אמת, מי אמר זה משנה, זה משנה, זה לא משנה, אותו דבר, זה לא משנה איפה יזרקו לך, זה אלוהים כתוב גן עדן, כתוב גן עדן, זה לא משנה, זה אותו דבר. אם אתה תהיה שם מספיק זמן, אתה תראה שיש חיסרון, אותו סיפור בדיוק כמו פה, רק צורה אחרת, אתה תרצה לצאת מזה, את אותו תהליך בדיוק. תאר לעצמך שאתה מגיע לדבר שמבחינת השכל שלך הוא תעודת ביטוח על כל האופציות שיש. אתה, כי נגיד שיש לך כסף פה ואתה מבטח לצלך בכל הביטוחים האפשריים, איך תדע מה יקרה אחרי שתמות? אתה יכול מישהו אחרי תחייב לך גם אחרי שתמות, אם יתחייב שלא יקרה לך שום דבר רע. אתה מבין? אבל אם אתה עושה את התהליך הזה, אז לפחות מבחינתך, כל דבר שיכול לעלות על דעתך, יש לך תעודת ביטוח. נכון, לא משנה מה. טובה תמיד, אז... לא אמרתי טובה תמיד, לא אמרתי טובה תמיד. כרצונך. לא אמרתי כרצונך. אמרתי שאתה יוצא מהלופ הזה בכלל, לא אכפת לך מכרצונך או לא, זה מעבר לזה, אוקיי? גם אכפת לך, אבל זה גם מעבר לזה. לכן רבי נחמן אמר, כל עצה שאני מציע, זה טוב בשביל העולם הזה, בשביל העולם הבא, בשביל תחילת המתים, לפני תחילת המתים, הקבר, אחרי הקבר, כל מה שאתה רוצה. אמרו לך, זה עצות שטובות לתמיד. תצמד למוחלט, זה מחבל לך את המנגנון של עצמך, וזה תמיד יעבוד. כי לא משנה באיזה סיטואציה, אני פה, בחלל, מפלצות, בחלום, בשינה, סיממו אותך, לא סיממו אותך, אתה מרוכז, איבדת ריכוז, איבדת את החושים, עצמו לך את העיניים, עם עיניים, בלי ידיים, עם ידיים, אתה צמח, אתה נחה, אתה חולה, זה לא משנה. אתה עושה את זה, זה תמיד עובד. אחרי שעשינו את זה פעם אחת, זה עבד לי. יודעים כבר את המנגנון, לעשות את העוד, צריך לעשות את העוד. עדיף לא להגיד מה קורה אחרי. למה להגדיר? כל מה שאני אגדיר זה תהיה בעיה, נכון? כל מה שאני אגדיר עכשיו אנחנו נסתבך, לכן עדיף לא להגדיר. של נקודה. כן. נקודה שלפעמים יש מצבים... הנה, למה הוא שלא אגיד אני חושב שיש מצבים, למה? תגידי, בוא נראה אם הוא ידאג. אז מה שרציתי לשאול... מה רצית לשאול באמת? ש... יש מצבים מסוימים... הנה, עוד פעם. שאני אקלע. אתה בטוח שיש מצבים, עכשיו יש רק מה לעשות בהם. שאני שוכח בכלל כיוון. בכלל, בכלל, לגמרי? לא, כאילו... אה, לא לגמרי. מחפש, כאילו, לא אפילו נגיד... נגיד יש מצבים שאפילו קשה לי, יש לי מצבים שאני לא, יש כל מיני דברים רעים, אז אני לא מתמודד, אבל לפחות אני יודע שיש איזה כיוון שאני יכול, כיווני... נניח, מה אתה רוצה בסוף? לא, אבל יש מצבים... אתה רוצה פתרון יחסי או מוחלט, מה אתה רוצה? מה בא לך? אם אתה רוצה יחסי, פשוט מה שאתה חושב, תשאל מי אמר שזה, נכון? שנייה. אני חייב את השאלה. השאלה היא שאני... התשובה תהיה אותו תשובה, לא? כן, בסדר. לא, אבל השאלה שלי, יש מצבים שאני נקלע, שכל מה ש... כל התובנות שאני אמרתי, אין לי אותם, שום דבר, אין לי אותם. כאילו אני... זה טוב, שזה חושף לך שמה שלמדת, למדת את תיאורטית. מה האמת, שאין לך אותם בכלל? לא, הם לא ברחוק, לא מופיעות לך. לא, כאילו... אין לי כאילו... זה מראה שהן לא מספיק עמוקות. זה מראה שהן לא מספיק עמוקות. זה כמו בנם שהולך לישון, וכתוך כדי שהוא ישן, הוא שוכח את כל מה שמלמדים פה. יש בן אדם שלא רק בחלום הוא שוכח את מה שמלמדים פה, גם כשהוא יצא מהדלת הוא שוכח את מה שמלמדים פה. יש אחד, אפילו כשהוא פה הוא שוכח מה מלמדים. השאלה היא איך... בואו ניתן לכם שכל מסוים. מה עדיף כשבאים לפה לכבות את הפלאפון או להשתיק את הפלאפון? מה השכל שבדבר? אז כמובן שיש יתרונות וחסרונות בכל דבר, אבל יש בזה עוד שכל מעניין, אוקיי? מהיבט מסוים, אם אתה מנתק את הטלפון, זה כאילו אתה אומר, טוב, עכשיו אני מתנתק מהכל, אני מתחבר לפה, אוקיי? אז כאילו זה עדיף, אתה משדר לעצמך למוח, התנתקתי מהכל,
אני עכשיו רוצה ניקוי ראש מוחלט, לא אכפת לי מכלום, לא אמרתי כלום, רוצה להתאגנס על זה וזה, אלא מה? אחר כך שאתה מדליק את הפלאפון, כאילו חזרת לחיים הרגילים, אוקיי? אבל לעומת זאת, אם אתה רק משתיק את הפלאפון, אז אחר כך אתה אומר לו, זה מדובר על החיים שלי, זה עדיין על הטלפון, זה אותו טלפון, זה לא שיש עם טלפון ובלי טלפון, לא, עם הטלפון וזה רלוונטי לגבי. ויש אנשים, נגיד, ברמת העיקרון, נגיד, שיושבים אצלי בפגישה, והוא עם הטלפון דולק, והוא עונה לטלפון, לא, שנייה, לא, והוא עונה לטלפון, ותוך כדי שהוא עונה לטלפון, אני מתקן אותו על הטלפון, תוך כדי, מתקן אותו. ואז זה ממש הכי ממשי. הוא מדבר בטלפון, עם מישהו מדבר, ואני מקשיב לשיחה, ועושים לב, אמרת ככה, אמרת ככה, ואז זה כאילו פיקס עליו, זה לא דיברו על מישהו אחר, זה תראה, זה היה במפגש, לא, זה עליך דיברו. זה הכי אידיאלי. כן, אבל אני שואל... אתה הבנת? כן. יפה. הלאה. לא, אז אני שואל... קודם כל, האם יש באמת... אני יכול להגיע... כן, זה יכול. לתובנה שאני יודע שכאילו... לא תשכח ממני. יש אפשרות כזאת. כי אני רואה שכל התובנה שיש לי... יש מדי מי, אני שוכח הכל הכל. נכון, אם תגיע לאמת, לא תשכח. טוב, תקשיב שנייה, אתה שוכח את מה שאתה לא בטוח שהוא נכון. אם היית בטוח מאחור שזה נכון, לא היית שוכח. קרה לך פעם ששכחת שאתה קיים? לא הגיוני, נכון? כי אם שכחת שאתה קיים, רק לא. ששכחת שאתה קיים? לא, אני אשאל אחרת. קרה פעם ששכחת שאתה קיים ועדיין נתן לך בעיה כלשהי? לא. לא יכול להיות, נכון? יפה. אז אתה אומר, דברים שאתה בטוח בהם, אתה לא שוכח. נכון? זאת אומרת, מה? שהייתי שכחת שאני קיים, נגיד בשנה או בעצמך. יכול להיות ששכחת שאתה קיים ועדיין נתן לך בעיה? מה? קרה פעם, אז זכור לך מקרה שבו שכחת שאתה קיים ועדיין נתן לך בעיה? לא. לא. זאת אומרת, דברים שאתה בטוח, כל דבר שאני יודע אותו, אני לפעמים שוכח אותו, משהו כזה. דברים שאתה בטוח, אבל אתה לא שוכח אותם. נכון. מה שאני מנסה להגיד, תחפש אמת שאתה תהיה בטוח בה לפחות כמו שאתה בטוח שאתה קיים. משהו שאין אפשרות לשכוח אותו, לפחות כמו שאתה בטוח שאתה קיים. אני, כאילו, איך זה קורה ו... מאוד פשוט. כשאתה חושב על משהו... זה הגיוני שיקרה. מאוד פשוט. כשאתה חושב על משהו שהוא אמת, תשאל את עצמך, האם אני בטוח בזה, כמו שאני יודע שאני קיים? התשובה תמיד תהיה, לא. למה לא? כי זה שאתה קיים, אף אחד לא לימד אותך אף פעם. אם היית צריך ללמוד את זה, אתה לא בטוח בזה. אם אתה כל כך בטוח בזה, למה למדת את זה? כמו שמישהו אומר, אני יודע שיש אלוהים. ובטח שנולדת, ידעת את זה. לימדו אותך. אז אתה לא בטוח. זה נשאל על משהו. אם לימדו אותך את זה מתישהו, אז אתה לא בטוח בזה, כי אם זה היה כל כך ברור, אז למה הוא צריך ללמד אותך את זה? זה שאתה קם לא לימדו אותך, נכון? זה שלהבדיל בין יש לי, זה לא לימדו אותך, וזה ששני לימדו אותך. אז זה לא ברור מאלה, צריך להפעיל את השכל. אז אם הפעיל את השכל, אולי אם תפעיל אותו, זה לגלל משהו אחר. אתה הבנת? לכן, כל מה שאתה יודע, עבוד לך. זה אף פעם אתה לא יכול לזכור את זה, כי אתה לא בטוח, כי זה שאתה קיים, אתה תמיד זוכר. מה שאם אני משהו זה כבר לא בטוח, לא בטוח, אתה יכול לשכוח. לכן אם אתה מחפש את האמת, ואתה רוצה למצוא איזה אמת, אולי תחפש אותה לפני אני. מה אני יודע יותר טוב מזה שאני קיים? או במילים אחרות לשאול, זה שאני קיים, על מה זה נשען? מה אני יותר ברור לי מזה שאני קיים? זה כמו במילים אחרות לשאול, איך אני יודע שאני קיים? לא, אבל נגיד... אז איך אתה יודע שאתה קיים? למה זה שנגיד יגן עליי מהרה נגיד? מי אמר שזה יגן עליך מהרה? אתה שמעת את זה אומר, זה יגן עליך מהרה? לא, כי אם אתה... זה לא יגן עליך מהרה, זאת האמת, וזה לא יגן עליך מהרה. אז אני לך באמת, תקשיב, זאת האמת, אבל זה לא יגן עליך מהרה. אתה רוצה שזה יגן עליך מהרה, אני לא יכול לעזור לך. בסדר, לא משנה, נגיד... אתה רוצה את האמת? גם זה יכול להגיד. הוא רוצה את השיטה שתהיה לו כמו שתמיד. לא מגן עליך מהרה, אין רע, יהיה לך רע, הכל יהיה רע, הכל יהיה רע תמיד. ידיעה ודאי. תקשיב, עדיין יהיה רע, אוקיי? יהיה רע, בסדר? יהיה רע, הכל בסדר. אני שואל עכשיו, מה האמת או איך נפטרים מהרע? מה אתה רוצה? אז תחפש משהו, גם טוב, אתה מתפשר. אוקיי. תשאל את עצמך איך אני יודע שאני קיים. זה משהו שאולי הוא עוד משהו שהוא לפני הקיים. בגדול, איך אתה יודע שאתה קיים? על זה שאתה מבדיל בין יש לאין. גם כשאתה שוכח שאתה קיים, אתה עדיין בטוח שיש הבדל בין יש לאין. איך אתה מבדיל בין יש לאין? זה נשאר על כלום. הכלום הזה כשתגיע אליו, אף פעם לא תשכח אותו. הוא יסביר לך, תסביר. לא, לא, אבל הסדר שלך יותר... הוא יסביר, תסביר. חוויות לא שוכחים, זה לא יעזור לך. איך אתה יודע שאתה קיים? איך אני יודע שאני קיים? שנשאר על יש להם. אתה יותר בטוח שיש להם מזה שאתה קיים,
ואיך אתה יודע שיש הבדל בין יש לאין? זה נשאל על כלום, כלום כלום שמה. זה לא כלום, זה לא כלום של אין, זה כלום שהוא לפני האין. וכשתגיע אליו, אז אותו אף פעם, תראה שאף פעם לא, אף פעם לא למדת אותו ואף פעם לא שכחת אותו. כאילו מרוב שהוא ברור, גם אף פעם לא היית צריך ללמוד אותו. והוא האמת. רגע, יש את הוודאות שאני קיים. זה מבין. זה נשאל על הוודאות, זה נשאל על ודאות אחרת, שאומרת שיש הבדל בין קיים ולא קיים. אבל זה ביחד, לא? זה עולה ביחד או מה? שתי שכלים שונים. ביחד, ביחד. זו אותה ודאות או זו ודאות אחרת? שאני צריך למלא אליה. מה האמת? שזו ודאות אחרת, אבל כאילו אם יש את הראשונה, אוטומטית מופיעה השנייה. אז כמו להגיד, אם יש הבדל, אז יש אני רוצה, יש אני, ואז יש אני רוצה ולא רוצה, ויש מלא דברים. אבל מצד האמת זה גם אחד מתחת לשני. אני מבחינתי שאני אומר, אני בוודאות הזאת, אני יכול... אני עושה הבחנה מהצד שלי, מהצד שלי. אני כאילו... המוח שלך יודע שהוא קיים, בזכות זה שהוא יודע להבדיל במה שישנה למה שאין לנו. ויותר ודאי לו שיש הבדל בין יש לאין, מאשר שהוא קיים. ויותר מה שוודאי לו שיש הבדל בין יש לאין, ודאי לו הבסיס של זה שהוא מחוץ לשכל, שהוא אין הבדל בין יש לאין. ככל שזה יותר עמוק, ככה יותר קשה להבין את זה, כי אין לזה הפך. או כי זה מחוץ לשכל, או כי זה... כאילו, זה הדיפולט שלך, זה כאילו, זה הבסיס של המנגנון, משהו כזה. רגע, אז הטענה אומרת שאם אני יודע את זה, אז אני לא שוכח את זה, והטענה אומרת... כן. עכשיו אני לא יודע את זה. בחובך. תראה, בגדול, אם אתה יודע משהו ואתה מבין אותו, אז זה אומר שיש לו הפך, יש לו הפך, אז אתה יכול לשכוח אותו. אתה מבין? או כל כעיקרון, אם אתה יודע את זה, יש לזה הפך. דרך אגב, מתי שכחת את עצמך? כשאתה חושב על לא אני. כשאתה אומר אני, אתה חושב על עצמך, כשאתה חושב זה לא אני, אתה כאילו מבית מסוים שוכח את עצמך. מתי אתה חושב יותר על עצמך? כשאתה חושב על זה או על הקיר? על זה. יפה, זאת אומרת, מבית מסוים כשאתה חושב על הקיר, זה בעצם לשכוח את עצמך. מבית מסוים. מבית מסוים, אוקיי? יפה. אז אני משנה מחדש לך שגם כשאתה חושב על הקיר וגם כשאתה חושב על עצמך, יש משהו שאף פעם לא שוכח אותו. אתה לא שוכח שיש הבדל בין זה לזה. גם כשאתה אומר אני ולא אני, גם כשאתה אומר אני חושב על עצמי, אני חושב לא על עצמי, אני חושב על עצמי, חושב על עצמי, אבל לא משנה על מה חשבת, לא משנה כמה חשבת על עצמך, עדיין תמיד זכרת שיש הבדל בין שניהם. כאילו זה ודאי. רגע, ודאי הזה אני מודע אליו? זה אני מודע אליו? ככל שהוא יותר ודאי ככה אתה פחות מודע אליו, כי הוא תמיד שם, מה יש להיות מודע אליו? ודאי לך שיש לך עד ביד. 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 מה שאני בטוח בתמיד. לא, אבל זה בעיה להבין את זה, תקשיב הפעם. יש לך עד ביד? כן. אוקיי. מה יותר ברור לך עכשיו? כאילו, על מה אתה חושב? אתה רוצה שיש לך עד ביד או על זה שיש לך חמש אצבעות? על מה אתה חושב יותר ביום יום? כאילו, על חמש אצבעות לא חושבים. נכון. למה? כי תמיד יש חמש אצבעות, מה יש לחשוב על זה? תמיד יש. בדיוק, אבל אם נגיד היית עושה תאונה ולא לך שתי אצבעות, אתה אומר, יש לי רק שלוש, יש לי רק שלוש, אם פתאום עושים לך שתיים, יש לי שתיים, עוד שתיים. כי זה מחויב, מה שאתה מחויב, פחות חושבים עליו. זה בגלל שהוא לא נכון, בגלל שהוא כל כך מחויב שאין לו הפך, אין לו הפך, אין מה לחשוב עליו. אתה לא חושב על זה שיש הבדל בין יש להם ביום יום, כי יש הבדל בין יש להם. כאילו, מה יש לחשוב על זה? פשוט, זה ככה זה. מה יש לחשוב על זה? יש אפשרות שאין הבדל. מה יש לחשוב בזה? נכון, אז איך באמת אני אוכל לזכור את זה? אתה לא צריך לזכור את זה. לזכור... אני מחפש איך שאני יודע שאני... אין אפשרות, אין אפשרות. אני בטוח תמיד לזכור את זה. אין אפשרות. יהיה לך כבר ידיעה של זה. אין אפשרות, אין אפשרות. אני מסביר לך שאין אפשרות, כי ככל שאתה יותר בטוח שזה ככה, ככה יש לזה פחות הפך, אז אתה פחות יכול לראות את זה בחוץ, ואז אתה פחות יכול לזכור את זה. וזה גם פרדוקס. ואיך בכל זאת? אני אתן לך טיפ שלי, תקשיב לי. כדי לצאת מכל הבלגן הזה, תיקח משהו שאתה חושב שהוא נכון, משהו שאתה חושב שהוא לא נכון, נסה להבין מה ההבדל בין נכון ללא נכון. תאמין לי, שאין לך ברירה אחרת, סתם, זה לא משנה. אל תאמין לי, כן תאמין לי, זה לא באמת אכפת לי. אני מסביר לך בגדול, כי אם תעשה את זה, אתה מדלג על כל השאלות, חסכת את כל הבעיות, את כל הפרדוקסים, את כל הלופים, את כל הבלגן, אתה מדלג עליו. לא תעשה את זה, המוח שסחרר אותך, יש מחויבים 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 בחוץ בפנים. סיפורים ועניינים, מכאן עד הודעה חדשה. אני מסביר לך, לך לבסיס, תשאל את השאלה הבסיסית וצא למשחק כבר. לא תעשה את זה, המוח יוכיח לך שאפשר, הנה אני אשכח, אני לא אשכח, אני אזכור. אין הבדל בין לשכוח ולא לשכוח.
לא, אני אומר... אין הבדל, גם אני מכה, אין הבדל בין לשכוח ולא לשכוח. אין הבדל בין יש לאין אפילו. אני נמצא שאתה במטה מסוים, כן. אין הבדל בין מצב. אין הבדל בין מצב ללא מצב, ואין הבדל בין לחפש ללא מחפש. זה התשובה. אתה רוצה שאני אראה לך את זה? יפה. כך, תשאל מי אמר, עד הסוף תראה שאין הבדל. או לא תראה הבדל. עכשיו אתה אומר, לא, אני לא מוכן. אני כאילו אחפש את האמת, אני אסוף את החוטו. לא, מה פתאום, שהוא ישקר אותי? לא, אני רוצה את האמת, אני רוצה לדעת מה האמת, אני לא רוצה שהוא ימרח אותי. נכון? אבל במילים אחרות זה להגיד, אני לא מוכן להטיל ספק בבסיס. כי השאלות שלך נשאלות על בסיס. מה, השאלה... אתה משחק אותה כאילו אתה מחפש את האמת, אוקיי? אבל מה האמת? שגם כשאתה הכי מחפש את האמת, אתה עדיין יש לך אמונות שאתה לא מוכן להטיל בהם ספק. לכן מה שאני מציע, כל מה שאתה רוצה לחפש את האמת, תגיד, אוקיי, על מה... אלא אני מחפש את האמת, מה אני בטוח ואני לא מטיל בספק, אותו אני רוצה לשאול. אז לך עוד אחד, מה אני בטוח, ואז גם על זה אל תשאל אותו. עכשיו, לא, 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 השאלה הזאת על מה היא נשענת, אני רוצה עליה לתת לספק. רגע, אז כאילו, אז אתה אומר ש... אז זה אמור... על מה השאלה הזאת נשענת? על מה השאלה הזאת שאתה רוצה לשאול, על מה היא נשענת? מה הבסיס של השאלה? שיש משהו שאני תמיד זוכר. ועל מה זה נשען השאלה הזאת? ההנחת הסוד הזאת על מה היא נשענת? וזה עצמו, על מה זה נשען? וזה, זה, זה עצמו, על מה זה נשען, על הנחת הסוד הזאת? מסביר לך, תבדוק, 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 אל תחפש לי מה האמת, רק תנסה להבין מה עובר לך במוח. תראה בסוף שאתה מבדיל בין דבר לדבר, בין יש להם. אבל זה כן אני, כאילו יש מצב שאני אזכור לזה תמיד, כאילו. הנה, עוד פעם, למה השאלה הזאת נשענת? בין יש מצב, רגע, יש מצב או אין מצב? יש לזכור או אין לזכור? כל הזמן אתה, יש או אין, יש, אמר לך, אין הבדל, אני מסביר לך, אדוני, אין הבדל. בוא תסתפק כרגע בזה, בסדר? משהו קטן. נו. אז למה לא להגיד, בוא נלמד איך המנגנון עובד? זה מה שאמרתי.